יום ראשון, 20 בפברואר 2022, צוות אבירי הרוח לתיעוד בווידאו פוגש הבוקר, זו הפעם השנייה, את סגן אלוף במילואים דוקטור אהרון שגיא. אהרון שגיא, בוגר קורס טייס מספר 54 בנובמבר 1967, נמנה על טייסי הקרב הוותיקים שטסו בשורות חיל האוויר. בהמשך דרכו היה לטייס אזרחי ולקברניט בחברת אל על. ובשני העשורים האחרונים הוא מקדיש מיטב זמנו ומרצו לעיסוק בתעופת הווינטג', שימורם ושחזורם של מטוסים היסטוריים והטסתם לשם שימור מורשת התעופה בישראל. את הצילומים אנו מקיימים במוסך המטוסים של אהרון שגיא וקבוצת המתנדבים המופלאה אשר פועלת יחד איתו לשם שימורם ושחזורם של מטוסי הווינטג' שאסף. המפיקה והצלמת היא ניצן נרקיס. מראיין אבי משה סגל, עוצר מוזיאון חיל אוויר בחצרים. בוקר טוב לך, אהרון שגיא. בוקר טוב. אנחנו הפעם עוסקים בשלבים מאוד מתקדמים, ואפילו שלבי C בשירות שלך בחיל האוויר. הייתי אומר שהשירות שלך בחיל האוויר, כטייס קרב, שלבי ה-C שלו הם בגיל מאוד מאוד צעיר, כשמסתכלים על זה. כי אנחנו כבר לא בעידן של המלחמות הגדולות, תודה להם. ואתה פספסת מלחמה גדולה אחת בקצת, מלחמת ששת הימים, חווית מלחמה גדולה ונשכחת מלחמת ההתשה, וחווית מלוא עוצמתה את מלחמת יום הכיפורים, שאולי זה השיא של חיל האוויר עד היום אי פעם. עד כה. ספר לנו בבקשה על הטיסה המבצעית הראשונה שלך והמטוס הראשון שלך כטייס קרב מבצעי, זאת אומרת, האייט, זאת אומרת, טייסת 109, אייט, רמת דוד, אחת משתי טייסות האייט הראשונות בחיל האוויר, ראשיתו של מערך, 50-60 מטוסים הראשונים בכלל מהסוג הזה, מה שנקרא אייט בלי גיבנת, אייט כאור, לא כמור, כן. כן? וזה קורה במלחמת ההתשה. ספר לנו על אהרון שגיא הצעיר, טייס אייט. טוב, אני חושב שכל טייס קרב לא ישכח לעולם את הטיסות המבצעיות האמיתיות הראשונות שלו. עכשיו, באמת התקופה הייתה מלחמת התשה, השנה הייתה סוף 68, ואני זוכר את הטיסה שהייתי מאויש בה, הטיסה אני חושב הראשונה המבצעית שהוביל אותה, טייס אז בכיר בטייסת 109, אריה דגן. זכיתי להיות, נדמה לי, מספר 4 במבנה שלו, ויצאנו לגיחה שעבורי הייתה בלתי נודע. פעם ראשונה ללכת לאזור מוגן נולמם ומוגן טילים, וגיחה מבצעית ממש, זה היה משהו שהוא מאוד מרגש, מאוד מסקרן. אפשר להגיד גם במידה מסוימת, קלה גם מפחיד, כי אתה הולך לבלתי, אתה לא מכיר את זה. אתה יודע, שומע סיפורים אולי וזה, אתה לא מכיר את זה, ואתה טס בטיסה הזאת, ואני זוכר אותה, זו הייתה טיסה של תקיפת סוללת טילים בחלק הצפוני של התעלה, לא כחוק מפורט סעיד. ואני זוכר את המתח שהולך ומצטבר בטיסה הנמוכה מעל סיני, בגובה נמוך, מאוד נמוך, שם אתה כבר מרגיש שאתה כבר ממש מבצע אמיתי, ועוד מעט אתה נכנס לבלתי נודע, והבלתי נודע היה מאוד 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 הופיע בצורה מאוד משמעותית, כשממש הוא מתקרבים, מסך של נונמם, כמות עצומה של נונמם, לא זוכר שראיתי טילים שם, אבל ראינו את תותחי הנונמם, 23, 37, 57, כולם ירו, מה שהכי בולט זה הנונמם הכבד שמתפוצץ למעלה, אתה רואה את הפופים, את הנונמם הקל, אתה רואה רק כשאתה כבר עובר מעלה, ואתה רואה את ההבזקים, ופה אתה לומד שפה אתה צריך להיכנס ולהתעלם מהדברים האלה, וללכת על המטרה ולתקוף, וזאת הייתה הטיסה הראשונה. מה שאני כן זוכר בגיחה הזאת, ביצענו את הכל הרביעייה, לא נפגענו, ביצענו את התקיפה, לא זוכר אם עשינו יעף אחד או שניים, אני לא זוכר, נדמה לי שני יעפים, יצאנו חזרה מזרחה בדרך הביתה,
ואני שומע טייס מטייסת סקיוק אחרת שמודיע שהוא נפגע בקול מאוד נרגש, ואני מזהה את הקול שלו, זה מישהו מהקורס שלי, ואני שומע אותו, נפגעתי, זה אני טס מערבה. ואמרתי, מה זה טס מערבה? הבן אדם מתבלבל, ואני מחכה שאריה דגן או מישהו יתקן אותו, שמע, טוס מזרחה, לא מערבה. לא ברור אם הוא טס מזרחה ואומר מערבה, או שהוא באמת טס מערבה. ואני מחכה כמה שניות, אני רואה שאף אחד לא אומר, אז אני צועק לו ברדיו, טוס מזרחה, טוס מזרחה. וזהו, ובזה מסתיימת הגיחה המבצעית הראשונה שלי, שהייתה מאוד מרגשת, והחזרה הייתה חזרה אפילו במידה מסוימת של התרוממות רוח, שהנה, מבצעית ואמיתית ונונמם וזה, וביצענו ופגענו, וחוזרים עכשיו בשלום, ועכשיו הכל עוד קצת, אתה יודע, קצת רעידות של התרגשות, אבל הכל בנינוח ועד הנחיתה. תנסה לתאר רק את הביצוע של התקיפה. איזה סוג של חימוש מטילים על סוללת טילים? אז היה רק SA-2, עוד לא היה SA-3. כן, אז עשינו את זה בדייפטוס. בדייפטוס זה אומר שאתה מגיע למטרה, מושך בצד המטרה, רואה אותה, מזהה אותה בעיניים, וצולל אליה, ובגובה מסוים מתאים, בזווית מסוים, בגובה מסוים, אתה משחרר את הפצצות ויוצא. אבל אני גם רוצה להזכיר שבאותה תקופה מטוסי האייט הראשונים היו מטוסים שהם יחסית פרימיטיביים. הכוונת הייתה כוונת מה שנקרא פיקס, שהיית צריך בעצמך לתת את ההיסט המתאים בהתאם לזווית, לגובה, ולשחרר שם. בניגוד לדורות המאוחרים יותר של האייטים, שם הכוונת הייתה הרבה יותר חכמה, או כמו הכוונות של הפנטום, כוונות הרבה יותר חכמה שנותנות תיקון לכל מיני זוויות מצבים. אז שם באמת זו הייתה כוונת שהתאמנו איתה המון בגיחות אימונים, והאמת היא שהגענו לרמה מאוד מאוד טובה, גם עם כוונת פרימיטיבית ביצענו את המשימה. אז זה היה סוג התקיפה. נמוך, משיכה, תקיפה, ירידה חזרה על גורל נמוך, וזהו. מנהיגות בטייסת, מפקד הטייסת זה בבן? עזרת אותן? לא. לא. מפקד הטייסת אז זה אוהד שדמי, עדיין לפני בבן. אוהד שדמי, ז"ל. ובבן הגיע יותר מאוחר קצת. ספר על אוהד שדמי כמפקד טייסת אל מול הטייס הצעיר. אוהד שדמי היה איש מאוד מאוד מרשים. היה אדם תמיר, עיניים כחולות, חודרות. כשהיה הולך מולך, הוא כאילו קדח אותך עם העיניים שלו. רנטגן כזה. כן, רנטגן. הוא לא היה טיפוס שמרבה בדיבור, הוא היה די שתקן ומאוד מאוד מרשים. בכלל הצוות הזה היה צוות פשוט יוצא מן הכלל. היה אוהד שדמי המפקד, סמת אלף היה חגי רונן, ז"ל, שהוא היה בעצם דמות הפוכה מאוהד שדמי, מאוד חברותי. מאוד נחמד, מאוד נעים, מאוד לבבי. הוא היה אפילו חבר שלנו במידה רבה של הטייסים הצעירים. וזה היה הצוות הבכיר של הטייסת אז. מרתק. והשגרה היא הרבה מאוד תקיפות. תקיפות כמעט יומיומיות. שם בעצם נפתח הברז לנו, לצעירים, והתקיפות היו כמעט כל יום. איך אתה מוצא את דרכך להיות מדריך בבית הספר לטיסה, מדריך צעיר בבית הספר לטיסה? אני בדרך הטבע, חלק גדול מטייסי הקרב הפכו להיות מדריכים, ובשלב מסוים אני חושב שזה היה די מהר אחרי, לא זוכר אם שנה או שנתיים, אחרי שאני טייס סדיר ב-109, אני הולך לקורס מדרת. קורס מדרת, אני פוגש שם טייסים גם יותר ותיקים, טייסי מיראז'ים וטייסים מאוד מאוד ותיקים. מאוד נהניתי בקורס המדרת, הצלחתי לסיים אותו גם כחניך מצטיין. ותקופה שנמשכה, כזכור לי, תקופה שלמה, שהיא מסתיימת במבחנים, מבחני טיסה, ודרך אגב, כסקופ, אותי בחן, מפקד הבסיס,
שהיה... ג'ו אלון. ג'ו אלון. אותי, כן. הגיע פתאום לטייסת, לא ראינו אותו אף פעם טס, הגיע לטייסת, בחן אותי בשתי טיסות סופיות. על פוגה. על פוגה, כן, על פוגה. כיצד אתה, לאן אתה מוצב כמדריך? אתה תדריך בעצם במה שנקרא ראשוני קרב? אני חושב שהדרכתי כמעט בכל השלבים. הדרכתי בראשוני, הדרכתי במתקדם, הדרכתי בבסיסי, ולא סיימתי את תקופה, הייתי מפקד קורס הראשוני, עד כמה זכור לי, ולא סיימתי את תקופת ההדרכה. כיוון שבאמצע תקופת ההדרכה הופניתי, קיבלתי מכתב הסבה לרמת דוד, ל-99, על הפנטומים שהיו אז חדשים, זה היה בשנת 70. חלום? חלום, כן. הייתה לי קצת דילמה, כי אני בעצם אז תכננתי כבר להשתחרר וללכת ללמוד באוניברסיטה, אבל בכורח הנסיבות והלחצים שהופעלו עליי מכל הכיוונים, מהמפקדים הישירים ועד מחה, אז התייצבתי באיזה יום, יום ראשון אחד, קיבלתי מכתב הצבא, אני זוכר, זה היה יום חמישי, בלי שהסכמתי או לא הסכמתי, הלכתי עם המכתב הזה לגיורא אורן, שהיה המפקד שלי אז, במדרג, ואמר לי, גיורא, תראה, קיבלתי מכתב, מה אני עושה עם זה? הוא אומר לי, קיבלת מכתב, לך תתייצב שם, התייצבתי. והגעתי לטייס 69, טייס של אביו בינון, ונשארתי שם באיזו תקופה מסוימת, הייתי שם מבצעי וזה, עדיין במלחמת ההתשה. כשאתה אומר שהשכנוע הגיע עד מחה, מה, אלוף מוטי הוד קרא לך? לא, לא, האמת היא שזה מלשכת מחה הגיע, אבל הדרגים הבכירים שהייתי איתם ברעיונות כמעט שבועיים. אהרון יואלי, הוא היה אז ראש מקד רכה, הייתי ברעיון עם לוי צור פעם, והייתי כמה רעיונות, נשלח לי, הודיעו לי, שמע, לך למטה, קח את הפייפר של המטה, יש לו רעיונות. ניסו ללחוץ אותך להישאר. כן, כי האמת שאני הייתי אמור להשתחרר, לצאת ללימודים, אבל בסופו של דבר הם הצליחו בתנאים מסוימים לשכנע אותי להישאר שם, וקיבלתי את השכנוע הסופי היה בזה שקיבלתי מכתב הצבא ב-69. בעצם הצבא מותנית בחתימה. כן. הסבא לקורנס כן. מותנית בחתימה. נכון. אז חתמתי חתימה קצת מקוצרת, וככה מצאתי את עצמי טס אצל אביו ב-69, ברמת דוד. ספר על המפגש עם F4E, פנטום. תראה, המפגש היה... כמה חודשים קודם, לא הרבה, כמה חודשים קודם, שהם ממש הגיעו לארץ ושמו, אני לא אשכח את זה, שמו מטוס אחד, פנטום אחד, בחצור, אם אני לא טועה, זה היה באחד הדטקים בחצור, והביאו טייסות לביקור, לראות את המטוס הזה. ואז אני זוכר, הגענו אני ועוד כמה, אני חושב שעם כל מדרת הגענו, ראינו את המטוס הזה, זה היה משהו מרשים בצורה בלתי רגילה. זה היה נראה כמו איזה פלא, משהו דמיוני, משהו גדול, יפה בכיעורו, ומאוד מאוד מרשים. זה היה כמה חודשים קודם, וכמובן חזרנו לעבודה הרגילה בית ספר לטיסה, עד שקיבלתי את הצבא לעבור ל-69, לאביו. איך הכשירו בן אדם לטוס על פנטום? המטוס הוא דו-מושבי, אבל מאחוריך יושב נווט, לא, בעצם לא מדריך טיסה. או שכן, עשו את זה עם שני טייסים, את ההכשרה, עם מדריך טיסה. כן, עשו את זה עם שני אנשים. בטיסות הראשונות מאוד, ישב שם טייס מדריך, טייס ותיק. לא בהכרח מדריך, טייס ותיק. ולא זוכר אם זה היה שתי טיסות או שלוש טיסות, ולאחר מכן כבר טסת עם הוותים. תקופת הדו-מושבי עם טייסים הייתה ממש מאוד מאוד קצרה, ונכנסנו מיד לקו, לעבודה. לפעילות מבצעית. כן, הפעילות מבצעית לא הייתה, בעצם לא הייתה מיידית. היה לפחות תקופה אחת של הכשרה, שבעצם באותו זמן עשו הרבה מאוד גיחות מבצעיות. בהתשה. וכשהוסמכתי והייתי כבר מבצעי וזה, אז בעצם הצטרפתי לגיחות המבצעיות.
מטוס מרשים מאוד עם יכולות, אז הם היו יכולות דמיוניות כמעט. היום הוא כבר, יש מטוסים יותר טובים, אבל אז היה, לתקופה הוא היה יוצא מן הכלל. מה שכן, אני, די כשהתחלתי לטוס ב-69, חלמתי בעצם, אם אני כבר בפנטום, לעבור לטייסת אחרת. למה אם אתה בטייסת X לעבור לטייסת אחרת? או, שאלה טובה. אני שמעתי הרבה מאוד על טייסת 119, שהיא טייסת הצילום גם, טייסת וצוות טייסים יוצא מן הכלל, ונורא רציתי לעבור ל-119, כי היא עשתה גם הרבה מאוד מבצעים בתקופות שלום ורגיעה, כביכול וזה. וביקשתי לעבור לטייסת הזאת, ובעצם קיבלתי סירוב כל הכיוונים. גם אני יודע שאבי הוא בינון אז היה מאוד מאוד עסוק, לא היה לי זמן לדבר איתו על הדברים האלה, אבל עם הסגנים שלו, עם השליש של הטייסת ועם מפקד הבסיס, עם זוריק. היו לי כמה וכמה וכמה פגישות עם זוריק, שאני מבקש ממנו שיאשר לי לעבור ל-119, שידעתי שהיא הולכת להפוך עוד רגע, הייתה עדיין מיראז'ים, וידעתי שהיא הולכת להפוך ממיראז'ים לפנטומים, ביקשתי לעבור וזה, והיה שכנוע ממול נגדי שהוא אומר לי, לא, אתה תישאר וכדאי לך וככה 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 וככה. עד שהמהפך הגיע, זמן די קצר לאחר מכן, שמתחיל קורס הסבה נוסף על פנטום ב-69, ולקורס הסבה מגיעים עמוס אמיר, מפקד 119, ואשר סניר, הסמ"ט שלו. ההנהלה. הם באים לעשות קורס הסבה ב-69, שאני שם כבר מבצעי וזה. עכשיו, את עמוס הכרתי עוד מבית ספר לטיסה, שהוא היה המפקד שלי, אם אני לא טועה, כשהדרכתי בבסיסי. הוא היה המפקד, או שהייתי חניך, אני כבר לא זוכר. בבסיסי הוא היה המפקד שלי, וזמן מה אחרי שהם התקדמו בקורס ההסבה, פניתי אליו, אמרתי, עמוס, אני רוצה לעבור אליכם ב-119, וכשהם חזרו ל-119, חזרתי יחד איתם. כלומר, המהלך הצליח. המהלך הצליח, כן. ומאז בעצם, זה היה, אני חושב, אם לא טועה, זה היה פברואר או מרץ 71, באותו יום שהפכו את המיראז'ים לפנטומים, הגעתי ל-119. כלומר, אתה ב-119 קורנס מיומה הראשון. יומה הראשון כקורנס. כן. וזוריק צלח לך? כי זוריק היה אדם מאוד מאוד עיקש והפעיל נכון, לחצים שעצרים. הוא היה עקשן אדיר, אבל הוא גם היה איש כל כך חביב. כל כך... הוא היה מצד אחד קשוח, מצד שני נורא אהבו אותו. הוא היה בן אדם, הוא היה בן אדם. ושום דבר לא היה אצלו בכוח. היה אצלו בשכנוע, בנעימות, בבדיחה, בבדיחות וזה וזה. זה היה זוריק. כשאתה מגיע לטייסת 119 קורנס, אתה סדיר בטייסת. נכון. אתה כבר בוגר מלחמת ההתשה, אתה כבר תקף סרן, בגיל 24 בסרן. איזה תפקיד אתה עושה בטייסת? ואיך אתה משתלב בחבורה? התפקיד הראשון, קיבלתי להיות סגן קצין מערכות. קצין מערכות אז היה תפקיד מאוד מאוד חשוב וגדול, מסיבה נורא פשוטה, כי מה שמתאים לישראלים זה שהם לוקחים מערכת קיימת שכבר טסה הרבה שנים, והם תמיד הולכים לשפר אותה. לא משנה, שתהיה המערכת הכי טובה בעולם, הם משפרים אותה. אז שהגיע הפנטום, אז כל עמי ומי ניסו לשפר את המערכת הזאת, את זאת, ואני הייתי סגן... קצין מערכות. תפקיד היה... אז הרגשתי תפקיד חשוב, הרגשתי שאני עושה דברים שהם משמעותיים. זה היה התפקיד הראשון. אבל, יחד עם זה, אתה בעצם חותר לשחרור משירותך הצבאי. מה מביא אותך להחלטה הסופית? לא להישאר בחיל האוויר וללכת אליו? ההחלטה, או נגיד הדילמה, עוד התחילה בכלל לפני הגיוס שלי לקורס טייס. בתכנון המקורי שלי, אני תכננתי ללכת ללמוד מדעים. אמרתי, אני רוצה להיות או מהנדס או מדען, ואני אלך להיות עתודאי. בכלל לא הייתי בטוח שאני הולך לקורס טייס.
והדילמה הזאת ליפתה אותי ממש עד יום הגיוס. עד יום הגיוס לא ידעתי אם אני הולך לקורס טייס או לא. בסופו של דבר, בהחלטה של הרגע האחרון, אמרתי, יאללה, אני אלך לקורס טייס, וככה התחלתי את הקריירה התעופתית שלי בחיל האוויר. בהמשך, מצאתי שאני עדיין חושב על הצד הזה, על הקריירה האקדמית שלי, וזה נשאר ברקע כל הזמן. זה דבר שליווה אותי גם בטייסת בצורות שונות. למשל, ישבתי בזמני הפנוי ודי למדתי, כי נרשמתי לאוניברסיטה, למרות שהייתי בקבע, נרשמתי לאוניברסיטה ועשיתי את הלימודים במה שאני הלימודים מרחוק. הייתי לומד ומגיע למבחנים. ואחד הסיפורים דווקא הנחמדים היה שאם אתה זוכר, הייתה פעם תקופת האפרוח. אתה זוכר תקופת האפרוח? זה היה, או אפרוח זה נקרא, זה היה המטוס הרוסי שהיה מגיע בגובה אימי. מיג 25, בגובה אימי, והיה מצלם את כל המדינה, ולא היו מצליחים להגיע אליו ולראותו. לא היו מצליחים, היו מרמים. כוח מלא, פנטומים, בכל הכוח, בכל זה, ולא היו מצליחים להגיע לנתוני אירוז. ולכן, מאפיין את התקופה שבין ההתשה לבין מלחמת יום הכיפורים. נכון. ועכשיו, מה שהיה, אני מוצא את עצמי, כמו הרבה טייסים אחרים, יושבים במטוסים. אנחנו לא היינו במיידי שרצים מטוסים, יושבים בתורנות, כל אחד היה יושב שעתיים, שלוש במטוס, כדי שאם מגיע האפרוח מטורקיה בכלל, להמריא, ונסות להגיע בעד און, להפלה, אבל חייבים להמריא מוקדם ככל האפשר. אז היינו יושבים במטוסים ומתחלפים כל איזה שעתיים, שלוש, ואני זוכר, הייתי יושב שם שעתיים ושלוש במטוס, ומחזיק איתי ספר בפיזיקה, כחול כזה של אלון סופין, בטח אלה שלומדים פיזיקה מכירים אותו, אלון סופין, הייתי יושב ולומד, וזה בקוקפיט לומד, והיה סירנה, הייתי מקפל, סוגר, זורק את הספר למכונאים ומניע. עכשיו המכונאים היו אומרים לי, וואה, היום התקדמת הרבה. הם ראו איפה הכיפול החדש בזה. אז למשל דוגמה אחת של איך המשכתי ללמוד זה. זה דוגמה אחת, וזה עדיין היה לי כל הזמן בדם, הרצון הזה להתקדם גם בתחום הזה, לא רק להיות טייס, גם להיות אולי מדען. וזאת הסיבה שגם רציתי להשתחרר, והשתחררתי בסופו של דבר, וגם... אז לא עברתי כמובן למשרה מלאה באוניברסיטה, כיוון שראיתי שאני יכול גם בלימודים חצי מרחוק, אז עבדתי אז בחברת כנף, כשאני מילואים בטייסת, אחר כך עבדתי בריסוס, עבדתי שנתיים כטייס ריסוס, ורק לאחר מכן הגעתי לאלה. מתי הגעת לאלה? בקיץ 77. זאת אומרת, רק אחרי מלחמת יום הכיפורים. כן, בטח. ביום הכיפורים הייתי מילואימניק צעיר, השתחררתי, אני חושב, בתחילת 73. טסתי במילואים כטייס מאוד צעיר, אני חושב שהייתי, אני המילואימניק הראשון על פנטום. יחד איתי, באותו זמן בערך, היה עוד אחד שהשתחרר, ותראה, יש כאן איזה חיים מקבילים. מישהו שהוא עוד חבר שלי מגדנה אוויר, הוא היה בטייסת 201, זה חיים רותם, הג'ינג'י. אתה בטח הכרת אותו, הוא היה בטייסת 201, הוא גם כן השתחרר מאוד מוקדם. היינו בעצם הראשונים שהשתחררנו והיינו טייסים הצעירים, כי בזמנו נאמר, מילואים לא תוכלו לטוס בפנטום, מטוס מאוד מסובך. הסדיר, מצוין, תהיה מילואים, לא תוכל להמשיך לטוס, אבל עובדה שהצלחנו בקלות והיינו, המשכנו לטוס. בטייסות שלנו במילואים. ספר איך אתה נחשף לדבר הזה שנקרא מלחמת יום הכיפורים. כלומר, איך אתה בכלל נקלע לסיטואציה הזאת, כי אתה עוד לא יודע שתהיה מלחמה, אתה עוד לא יודע שיקראו למלחמת יום הכיפורים, ואני מזכיר לך את הקרב של ה-13 בספטמבר 1973, שהיה... שלושה שבועות לפני המלחמה, ניצחון מאוד גדול,
האם היית מעורב באירוע הזה או בכלל לא? אתה מדבר על הקרב אוויר עם הסורים? בלטקיע, הקרב הגדול, 12 מיגים הופלו, מיראז' אחד שלנו הופל, רחוק מאוד מהבית, סיפור מאוד מאוד מעניין. לא, אני לא הייתי מעורב, הייתי אז כבר מילואימניק כמובן, לא הייתי מעורב, לא הייתי בטייסת באותו יום, אבל שמעתי את זה בדיעבד ומאוד הצטערתי שלא הייתי, היה מאוד מאוד חבל. וזהו, זה היה אירוע מאוד מאוד מיוחד, מין אירוע חד פעמי שאין כאלה הרבה, אירוע ממש חד פעמי, היה ברור שהרבה כאלה לא יהיו. וזהו, השלמתי עם זה שלא הייתי, כי לא כולם יכולים להיות שם. אז ספר איך אתה נכנס לעניין שנקרא מלחמת יום הכיפורים, באופן שאתה עוד לא יודע מה מחכה לך, איך אתה נקלע, תכניס אותנו לתוך זה. תראה, אף אחד לא יודע, ואני מחליט לנסוע למונטריאול בקנדה, לבקר חברה שהייתה לי, ואני לוקח טיסה, בלי להודיע, בהפתעה, לוקח טיסה למונטריאול, ואני נוחת במונטריאול כיומיים לפני יום כיפור, שאני בכלל לא מודע לעובדה שאני נוגע עוד רגע ביום כיפור, ולמה זה הפך, אני פשוט פיזור הדעת, טסתי ולא שמתי לב שאני מגיע ליום כיפור, ולמה? כי כשאני נוחת וזה, ואני שומע את ההפתעה של המערכים שלי, אני מבין שההפתעה שלהם זה יום כיפור, כי הם משפחה דתית. וואו. ואני לא דתי, ואני פתאום מגיע, הם אומרים למשפחה דתית, אבל משפחה נורא נחמדה, מאוד מסודרת, מאוד עשירה, והם מארחים אותי בצורה נפלאה. אני ממש מקבל קומה, לא חדר, קומה בבניין שלהם הענק, ותנאי מחלקה ראשונה, שהכוונה היא לצאת ולטייל, לקחת רכב ולצאת לטייל עם חברה ברחבי ארצות הברית וקנדה. זאת אומרת, זה ממש טיול אחרי צבא, זה ממש טיול משמעותי בחייך, מתוכנן להיות. זה היה אמור להיות, לא, טיול של חשבתי על בין שבועיים לחודש, כן. ואז יום כיפור, ואני, כשאני הולך איתם לבית כנסת, ערב יום כיפור, אני הולך לבית כנסת, עוזרים לי קצת עם הסידור, וזה החברים שם, ואני מתפלל כמו כולם, מה שלא ככה הייתי רגיל לעשות, אבל עשיתי בשמחה, גם מקבל את המערכים שלי, וזהו, ערב יום כיפור נמשך די הרבה זמן בית הכנסת, וחזרה חוזרים חזרה, וכבר מאוחר, ואני עוד קצת עייף, מותש עוד מהטיסה של יום, יומיים קודם, וגם הולכים לישון כולם, אני הולך לישון, ובבוקר, בבוקר אני חצי מתעורר לא לגמרי, אני מסתכל על השעון, אני רואה שכנראה הם, כנראה לא העירו אותי, הלכו לבית כנסת, לא רצו להעיר אותי. אז אמרתי, טוב, כנראה הם לא רצו לטרטר אותי, נשארתי עוד ככה מתפנק במיטה, ולא עוברת, אני חושב, חצי שעה או שעה, צפיקה בדלת, ומגיעים אליי ואומרים לי, תשמע, מדברים בבית הכנסת, אומרים שהתחילה מלחמה בישראל. ככה. אמרתי, איך זה יכול להיות? מה המלחמה? אנחנו לא יודעים, יש דיבורים בבית הכנסת, דיבורים עקשניים, שפרצה מלחמה בישראל. עכשיו אני בדילמה, אני רגע רע, זה גם בית דתי וזה, ואז הם היו כל כך בסדר, אמרו לי, תשמע, מה שאתה רוצה, טלפון, תעשה, את המכונית שלנו, כך, מה שאתה רוצה, תרגיש נוח, אתה לא מחויב שום דבר, אתה יודע, מה שאתה רוצה, אל תדאג לחילול שבת אצלנו וזה. ואני כמובן בליבי הודיתי להם, גם בדיבור ובעיקר בליבי הודיתי להם על המוכנות הזאת, ואז אני מצלצל לשגרירות בוושינגטון. ועונה לי, אם אני לא טועה, אם הזיכרון שלו בוגד אותי, אז הנספח הצבאי היה שייקה ברקת, אני לא בטוח 100%. שייקה היה הנספח האווירי והימי במקום ג'ו, שנרצח 4 חודשים לפני זה, ומוטה גור היה הנספח הצבאי. אז עונה לי, אמרתי, קשה לשגרות, אמרתי, רבר, תראו, אני טייס, חיל האוויר וזה, מיד קיבלתי את שייקה ברקת, אומר לי, באיזה טייסת אתה? אמרתי לו, 119. ואז אני לא אשכח את המשפט, הוא אומר לי,
קח את הטיסה הראשונה לקנדי, הג'מבו מחכה. זה המשפט שהוא אמר לי. חד קטר כדרכו. קצר מאוד, ואני לא אשכח את זה, זה נחרש לי בזיכרון. הוא אומר, קח את הטיסה הראשונה לקנדי, הג'מבו מחכה. את המשפט, החלק השני הבנתי, את החלק השני, הג'מבו מחכה, לא בדיוק הבנתי. אבל הוא אמר, צצה. ואני כמובן לוקח מונית, נוסע לשדה התעופה, ושם היה, אולי גם היום קיים, מנגנון של מטוסים כמו מוניות. מטוס מתפלא, טס לניו יורק. מטוס מתמלא, טס לניו יורק. ממש בקצב של לפעמים, כל חדם שגרה כזאת, חצי שעה, כל חצי שעה טיסה, הגעתי לשדה התעופה מונטריאול, קונה מיד כרטיס, עולה על המטוס, מחכה לא יותר מ-10 דקות, מטוס ממריא, ואני מגיע לקנדי, ו... מוביל את עצמי לג'מבו של אלעל. לג'מבו של אלעל, קודם כל בשער, בכניסה, בתוך הגייט, בכניסה למטוס, עומדים כאלה אנשים עם רשימה, ואמרו לי, אוקיי, מי אתה? אמרתי, אני אהרון סגי וזה. אוקיי, תכנס, שף, תמצא מקום. המטוס מלא מפוצץ אנשים, בעיקר כל מיני לוחמי שריון וירוקים כאלה, חבר'ה צעירים. מלא והמטוס מחכה. ואז אני עולה למטוס, יחד איתי מגיע, פחות או יותר איתי מגיע גם רותם, הג'ינג'י, שבא מדנבר, היה בביקור אצל אח שלו, ועוד שני טייסים. חיכו לנו, עכשיו אמרו, אוקיי, הגיעו הטייסים, נסגור דלתות ונצא. ואז עוד דקה יש לנו עוד נוסע אחד. עוד נוסע אחד צריך להגיע. מחכים לראות מי זה הנוסע. באמת, יותר לקח דקה או שתיים, מגיע הנוסע. הנוסע הזה היה אהוד ברק. אהוד ברק היה בלימודים או משהו, הוא גם הגיע, הצטרף למטוס, וטסנו מטוס עמוס, יושבים על כיסאות, יושבים במעברים וזה. טיסה ישירה לארץ, מהר מאוד. בבן גוריון, בשדה עצמו, כבר חיכה לי רכב הטייסת, ומשם ישר לטייסת, ואני זוכר שהגעתי לטייסת, היה כבר שעת אחר הצהריים ערב, אמרו לי, יאללה, תעלה על סרבל. לא היה לי סרבל, את הסרבל לקחתי לקבס בבית איזה כמה ימים קודם. לקחתי סרבל, ארגנתי סרבל, ג'יסוט, ותוך אני חושב שעה כבר הייתי באוויר. עכשיו, מה שהיה מאוד דרמטי והיה מנצלת מכה בשבילי, זה אני באתי, באתי לטייסת, להספיק לטוס, להספיק להילחם, אולי להפיל מיגים וזה. ואז שלא כמו תמיד, אני רואה את הפרצופים של החברים שבאים, יופי שבאת, אבל הם אפורים כאלה. פרצופים כאלה, לא, אני לא רגיל אותם ככה. לא פרצופי ניצחון. פרצופים אפורים, אפלים, מין, הייתי אומר, חצי מדוכאים, ואז אני יכול לשמוע. שזה נהרג, וזה נפל בשבי, וזה דברים שלא היינו רגילים אליהם פתאום. אני מגיע למציאות שהיא בכלל לא הייתה מוכרת. אתה מגיע אחרי דוגמן 5. מיד. כבר היה. מיד אחרי דוגמן 5, כן. בלילה, ואני מוצא את עצמי תוך מאוד סמכו שבאתי, יאללה, בוא תאייש את ה... מיד יישאו אותי לטיסה, כאילו להוריד את הלחץ מאחרים שכבר הספיקו לטוס. ואני כבר, ביום שאני מגיע, אני כבר טס שם טיסה ראשונה. זאת אומרת, בעצם אתה מגיע ב-8 באוקטובר? אני מגיע ביום השני של המלחמה. אתה מגיע ב-7 באוקטובר? כן. אתה מגיע טס כבר... טס ב-7 באוקטובר. שזה ערב. כן. זה אחרי דוגמן 5? מגיע ואז... אחרי דוגמן 5. ואז ב-8 באוקטובר אתה קם בוקר ראשון בארץ. קם, כן, הסיפור הוא שאתה לא קם בוקר, אין לך בוקר ולילה, אלא הכל שם משהו רציף ומתמשך. גרנו שם, במה שנקרא, בחדב. החדב זה הייתה ערימת סלעים ענקית. זה היה חדר הביטחון, בונקר, עם הרבה מיטות דו-קומתיות, וזה היה מקום מאוד מאוד חשוך, ובעצם כל מי שגמר את הטיסה שלו וזה, היינו נורא עייפים. בהמשך הימים היינו מאוד מאוד עייפים. היית חוזר מטיסה, כמעט לא היו תחקירים, לא היה זמן. והיית הולך, נכנס למיטה. כשהיית נכנס למיטה, ואתה לא היית יודע מתי אתה יקימו אותך שוב לגיחה הבאה. עכשיו, מה שהיה, וזה דבר שנחרט לי, ואני זוכר את זה,
הפקידות הטייסת, נורא נחמדות היו, הן היו באות עם פנס, פנס יד כזה. למצוא את הבן אדם. והיו הולכות ממיטה למיטה מהירים, כדי עד שמצאו את הבן אדם, והיו מהירים את הורסגים. בואו, יש לך טיסה. אז אתה קם, וזה ככה, ישן, עולה ישן וזה, ואתה מתארגן לטיסה ויוצא לטיסה. גומר את הטיסה עוד פעם. לפעמים אתה שומע, לפעמים אתה שומע אותה הולכת, ואם אתה רואה אותה מהירה אותך, והמשיכה הלאה למישהו אחר, וככה חיפשו אותנו, וככה רובנו ישנו בחדר, חוץ ממנהלי הטיסות, גם מנהלים שהיו בחדר מבצעים, שאישו את הטיסות וכו', שגם הם מורכבים אחרי ראשון שם. זה היה בעצם המצב הרגיל של השעות עברו שם בדרך כלל או בטיסה או בחדב, בחדר הביטחון, ולפעמים במועדון של הטייסת, קצת לשתות קפה, אולי לראות טלוויזיה, כמה דקות וזה, תלוי מה היה מצב העייפות. אם אנחנו עושים את חשבון הזמנים, אז כבר למחרת, בתשעה באוקטובר 1973, כשאתה יום ומשהו בארץ, 9 באוקטובר 1973, זה היום שבו נפל זוריק ברמת דוד בים בפורט סעיד ונעדר בבוקר, על הבוקר. בערב שלפני, ב-8 באוקטובר, נחתו טילי פרוג ברמת דוד וביישובי העמק, ועשו תיקון והפילו ברמת דוד ונהרג שם טייס דודו דיאמנט, זכרונו לברכה, בשיכון משפחות בדירה. יש הידרדרות מאוד קשה במצב המלחמה, ויש הנחיה שמגיעה מגולדה למטה לתקוף את המטכ"ל הסורי, את מפקדת חיל האוויר הסורי ומפקדת מערך ההגנה האווירי המאוד דומיננטי הסורי, בדמשק, בקריה אחת, קריה סורית בדמשק, ואתה מאויש. 3 טייסות הוציאו כל אחת שמינייה, ואת הביצוע של 119 מוביל רב סרן ארנון לבושין, ארנון לפידות, ואתה מאויש לדבר הזה. עכשיו אני מבין שאתה 24 ומשהו שעות בארץ, אני יודע, 30 שעות בארץ. תתאר את ההתפתחות של התכנון ושל הביצוע, של הגיחה מהחשובות ביותר בהיסטוריה של חיל האוויר, גיחה היסטורית מאוד משמעותית, עם נחישות עצומה לבצע. ספר על תקיפת המטכ"ל הסורי. אז מגיע, יורד איזה פעימם מאוד מיוחד, שהוא לא מגיע בדרך הטבע, דרך מבצעי אוויר, אלא הוא מגיע, הבנתי, מלשכת מחה, ומחפשים את לבושין. מחפשים את לבושין, ולבושין מקבל את המשימה, אומרים לו, קח את הזה, זאת המשימה, תארגן צוות, תבחר לך צוות, וקבעו לו זמן פחות או יותר, וזהו. אז קודם כל, הוא בחר אותי גם, זה היה, מצד אחד היה מחמאה, כי הוא בעצמו, לבושין בעצמו, כזכור לי, הלך ובחר את הצוותים שיטוסו איתו, ומצד שני ראינו את מפת האמתים, מפת הסוללות טילים, מפת הנומם, זה היה מקום חשוך מבחינת ההגנה שם, כל כך הרבה סוללות, כל כך הרבה, זה היה האזור הכי צפוף, הכי מוגן שראיתי אי פעם, לפני ואחרי. ומצד אחד אמרתי, וואה, איזה יופי, הוא בחר בי. מצד שני, ידענו כולנו שככל הנראה לא כולם יחזרו משם. כי זה היה מוגן בלתי רגילה. עסקנו, עזרנו בתכנון של הניווט, של הטיסה. ואם אני לא טועה, אם אני זוכר נכון, היה בהתחלה נתיב שהוא יחסית ישר, ואז הייתה החלטה, בלי להתייעץ עם מבצעי אוויר, לשנות את הנתיב דרך נתיב קצת יותר עוקף, הרבה יותר ארוך. אתה מדייק, ארלה. כלומר, פה יש הפקת לקחים, נגירה, תודה לאל, מדוגמן 5, לא דרך רמת הגולן, לא בישר, אלא דרך לבנון לרוחב. כן. עכשיו, פה הייתה דילמה, כי מצד אחד הנתיב הוכתב על ידי המטה,
מצד שני, אמרנו, זה טעות הטוס בנתיב הזה. טעות מוחלטת. זה טוס מעל כל המחנות הצבאיים, ואז אני זוכר, הייתה לנו דילמה, וזה, אני, פה אני רוצה לדבר איזה מילה על רן פקר, שהיה מפקד הבסיס. לבושין גם כן נורא רצה לשנות את הנתיב, כאילו אסור לנו על דעת עצמנו לעשות, ואני זוכר ששיתפנו את רן פקר בדבר הזה, ורן פקר אמר משהו שאני לא אשכח אותו לעולם, אמר, חבר'ה, אתם תתכננו איך שאתם רוצים, איך שאתם מבינים, עליי, הכל עליי. כאשר מי שמכיר את המבנה הארגוני של חיל האוויר, זה לא בסמכותו. כן. הוא לוקח משהו עליו, לא בסמכותו. הוא אמר, ובמילים האלה, לא היה גם זמן. גם לא היה זמן להתעסק עם זה, זה היה מעכשיו לעכשיו. ו... אתה ראית את זה? אתה ראית אותו לוקח את זה עליו? כן, כן. אמר, ישבנו שם על המפות, ישבנו על המפות, והוא מודיע ללפושים, שמע? כך. ולבושים בא, אמר, כן, יש אישור מאיראן, ואנחנו נעשה, ועל המקום תכננו נטיף עוקף, שאולי אולי זה עזר לנו במידה רבה, קשה לדעת. היום קשה לדעת, אבל כי איבדנו שם מטוס וכמעט שניים. וזהו, הכל היה די לחוץ, לקחנו את הניירת, אני זוכר שרצתי מהר למקלחת. הייתה לי, לי הייתה שיטה, אני אמרתי, אני לא יודע איך אני אגמור את המלחמה. אולי אני אגמור נקי והכל בסדר, אולי אני אפול בשבי, אולי אני אהרג. אבל אם במקרה אני אפול בשבי, אני רוצה להתחיל בנתונים טובים. אז כל טיסה שהייתי מספיק לפני הטיסה, הייתי רץ 5 דקות משקיע במקלחת, חופף את הראש עם שמפו, מסתבן שאני אריח טוב, נקי, וככה יוצא. אני זוכר, והטיסה הייתה לחוצה, ואני אמרתי, אני רץ רגע למקלחת, כולם כבר יצאו למטוס, אני רצתי 5 דקות, התקלחתי, יצאתי את הזאת רענן ומריח שושנים. תקשיב, זה גאוני. כן. ודרך אגב, כמעט כל הטיסות עשיתי את זה. ככה... דאגת גם לאכול? כן, לאכול, אכלתי... היינו אוכלים... לא היו לנו ארוחות מסוימות. כל פעם בהזדמנות היינו אוכלים את זה, אוכלים את זה, אוכלים את זה. מבחינת אוכל לא הייתה בעיה, כי דחפו לנו המון אוכל. היה אוכל במועדון, במטבחון. אוכל, מתי שרצית, יכולת לאכול. היה גם מי שיכין שם. זה היה מאוד נוח. אבל אני זוכר שאת הקטע הזה שאני רץ, שכולם כבר יוצאים ואני רץ רק על המקלחת, כמו תמיד, כמו שהחלטתי, ומתקלח וחופף את הראש. תאר את הגיחה. אני לא ידעתי שהיו עוד טייסות מתוכננות לדבר הזה. לא ידעת על 3 מבנים של 8. לא ידעתי כלום. ידעתי שגיחה מיוחדת, הפעילו על לבושין, שכולנו הערכנו אותו מאוד בתור מוביל מצוין, ויצאנו לדרך. יצאנו לדרך, טסנו בטיסה מאוד ארוכה יחס של המתוכנן, שאתה מכיר את המסלול, זה עוקף את דרך לבנון, דרך הרי השוף, ובדרך עצמה... זה לבנון לרוחב, ממערב למזרח בגדול. לא בדיוק, כן. טסים צפונה עד אזור מעבר לצידון, אולי אפילו, אני כבר לא זוכר אם עברנו את צפונית לביירות, לא זוכר. טסנו די הרבה בים, וחצינו ממערב למזרח, וכשטסים מעל לבנון, הכל בדממת אלחוט מוחלטת, מוחלטת. איזה מספר אתה? אני מספר 4 בשמינייה. מספר 4 במבנה של לבושין, ואחרינו המבנה של עומרי הופמן. עומרי אפק. עומרי אפק מוביל. אז אני בעצם באמצע מספר 4. ואנחנו טסים, כשבעצם המוביל זוג, מספר 3, שאילו מוביל, מספר 3 ברביעה שמוביל גם אותי, זה דובי, ברח לי השם, תראה מה זה. הטייס של יעקובי? כן, כן. תכף אני זרה בשמו, שהוא מספר 3, ואנחנו, ואני זוכר, יש את לבושין, מספר 2 שלו, בצד שמאל יש את דובי, ואני משמאלו, כשהמרווח זה מין מבנה כזה להגנה, משהו כמו נגיד 2 קילומטר, כלומר וחצי 2, המבנה בין שני הזוגות וזה, ואני רואה שבעצם יש התכנסות בין הערים לבין העננים. הערים עולים והעננים יורדים, והם חסים את פסגות הערים.
ואני אומר לעצמי, עוד שנייה, למה הוא משאיר לטוס? למה הוא לא חוזר? דובי שפיר. דובי שפיר, כן. דובי שפיר, בדיוק. ואיך הוא, למה הוא ממשיך? הרי זה לא הגיוני, לא יכול להיות. הוא כנראה עוד רגע פונה שמאלה או ימינה וחוזר חזרה, כי מבטר. אני בדממת הלכות, מוותר או דוחה את זה, כי הכל היה בדממת הלכות כזאת, שאם אודיונה, אם מישהו מתקלקל, קורא לו משהו, ידאג לעצמו שלא יודע, לא יוצאים מילה ברדיו. כמו במבצע מוקד. בדיוק, כן. אין, לא מדברים, זה... אבל אתה מבין את גודל המשימה. אני מבין את גודל המשימה. הקהילה היא לא מסתכלת. אני מבין, אני הבנתי שזו הייתה תגובה לזה שהם הכניסו טילים לתוך רמת אביב והרגו גם את ימן. אני הבנתי שזו הייתה תגובה לאירוע הזה. יותר מאוחר למדתי שגם מסיבות פוליטיות, כדי למנוע מחוסיין להצטרף למלחמה, מישהו אמר לי, שמע, זו הייתה התראה לחוסיין שהוא התלבט אם ניכנס למלחמה או לא. את זה ידעתי רק בדיעבד, יותר מאוחר. אבל עכשיו אני בבעיה, ואני אומר לבושין, שאני אומר, איזה מזל שלא במקומו. אני לא צריך להפיל במקומו. הוא לא יכול להמשיך. אם הוא ממשיך, כולם רואים אותנו. כולם יודעים עליה, כל המקמים, הכל. אז הוא כרגע עוד פעם חוזר, ואני רואה, מתקרבים להרים, ואני כבר מוכן לתקוע שבירה לפני ההרים. ואז קורה הדבר הבא. לבושין מספר 2 נכנסים לתוך חריץ נקיק בין שני ערים שהעננים סוגרים מלמעלה, לתוך חריץ שאתה לא יודע מה יהיה בהמשך. ואנחנו בצד שמאל, דובי שפר ואני מצד שמאל, לא מספיקים להיכנס הנה, נכנסים לחריץ אחר בצד שמאל, נקיק, ובאמת אנחנו נפרדים לשני זוגות בתוך בתוך שני נקיקים, ולאט לאט העננים סוגרים עלינו, אנחנו נאלצים לצאת מתוך דרך העננים טפס, ואני זוכר שאני נכנסים לעננים, ואני לוקח 5 מעלות הצידה שלא להתנגש, ויוצאים מהעננים, פה גם ברור לי שכנראה רואים אותנו. זה בעיה ראשונה. בעיה שנייה, כל נושא הניווט וההובלה והדיוק הרגע זה באחריות המוביל. המוביל הוא זה שמוביל, הנווט שלו, ואנחנו הברווזים שאחריו וזה, ועכשיו אנחנו כבר נפרדנו. אנחנו עכשיו כאילו זוג נפרד, ואנחנו צריכים עכשיו לדאוג לעצמנו להגיע לניווט, להגיע לנקודה, ומה שלא פחות חשוב, אולי יותר חשוב, יש חשיבות אדירה, אדירה, להיכנס כולם יחד. לא להיכנס אחד-אחד או שניים-שניים, כי אז אתה נכנס כולם יחד, כל כוח האש, כל מהם, הוא מתחלק בין כולם. אתה נכנס, נגיד, אחד-אחד או שניים-שניים, אז כל כוח האש מתרכזים באחד הזה או בשניים, ואחר כך בשניים אחרים, ולכן יש חשיבות להיכנס בבת אחת כולם יחד, ואני אומר, וואה, מה נעשה עכשיו? אנחנו המשכנו את הניווט, נגמרו עננים, ירדנו חזרה, ואני אומר לעצמי, וואלה, איך עכשיו נמשיך עצמאי, ומעניין כמה המרחק שיפתח בינינו, ואז אנחנו רואים, לפני הלג האחרון, אנחנו רואים את לבושין בין מספר 2. אנחנו מצליחים להצטרף אליו למבנה, ומגיעים כשפניה. אני מדבר על הרביעה שלנו. אני לא ראיתי את מה שעומרי עושה, ואין לי מושג אם עומרי וזה משכו לפני כן דרך העננים, כי הם ראו שלבושין ממשיך. אותם לא ראיתי. הם היו מאוד קרובים, מאוד מאוד קרובים אחרינו. ופה נכנסים, והאש מתחילה אש תופת. עוד ממש במשיכה, או שנייה לפני המשיכה, אש תופת. ואנחנו ממשיכים. וכל אחד בוחר את המטרה שלו, המטרות היו לא קשות מדי, כי זה היו מטרות רציניות, אבל... עניינים גדולים. כן, אבל מצד שני זה גם היה בתוך עיר. בתוך עיר שיש לך הרבה רחובות והרבה בתים והרבה מבנים, וקל נורא גם להתבלבל ולטעות שם, וזה דבר שמאוד חששתי ממנו, שאם נצליח לזהות, גם לא היינו הרבה זמן ללמוד. ישבנו ולמדנו את המטרה בזה. וככה ראיתי את הרחובות הראשיים, וכל טייס לומד איך להוביל את העיניים שלו מכאן לכאן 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 למטרה. זיהיתי די מהר את הזה, ונכנסתי ממש יחד. נכנסנו כל הרביעייה, נכנסנו יחד, וביצענו את הגיחה, כשאנחנו בעצם יוצאים מאוד נמוך, מאוד מהר, ופונים ימינה לכיוון כיוון צפון, לצאת מהגיחה הזאת. ביציאה דובי שפר נמצא קצת לפניי בצד ימין, מאוד מאוד נמוך, כולנו מאוד מאוד נמוך, ממש כמעט בגובה עמודי החשמל שם. והשלב הבא שאני רואה, ש
יש פה נטישה מהמטוס שלו, אני רואה מצנח שנפתח לבערך לכמה שניות ופוגע בארץ, ולא רואה יותר מצנח אחר. והמטוס נמרח, מתרסק. בהמשך אנחנו שומעים על הפגיעה של עומרי הופמן, שבערו לו שני המנויים, גם כן פגיעה מאוד רצינית, שאיך שהוא, אני חושב גם בגלל הכישורים האדירים שלו כטייס, הוא הצליח איך שהוא להגיע עם מנוע אחד, פעם זה, פעם זה. לרמת דוד. לרמת דוד, והצליח לנחות בוער. זהו, בתחקיר שהיה, קיבלתי טלפון מהמטה. ושאלו אותי מה, כי אני אמרתי שאני ראיתי את המטוס של דובי שפיר מתרסק, והגיע טלפון מהמטה לקבל לשמוע אינפורמציה, וזה אמרתי, מה שאני עכשיו סיפרתי כרגע, שראיתי אותו נמרח. שנייה לפני כן ראיתי מצנח אחד שנפתח לשניות בודדות ופוגע בקרקע, ואת השני לא ראיתי. ואם אתה מדבר על הסיכוי והסטטיסטיקה, אז יש סיכוי שהנווט יצא, והטייס יוצא 0.7 שניות אחריו, זה הסדר של ההפלטה, כנראה כבר לא הספיק. זה סיפור תקיפת המטכ"ל. מי הנווט מאחוריך? בנימיני. בנימיני הנווט שלי. וצריך לומר שאלוף משנה במילואים יעקב יעקבי, אז נווט צעיר, חזר בשלום מהשבי הסורי. כן. חזר גם לטוס בטייסת? כן. זאת אומרת, טסת איתו עוד הרבה שנים? כן, הוא טס בטייסת, ככל שזכור לי, הוא טס די הרבה, אני כבר לא זוכר כמה, כי המשכתי להיות מילואימניק, אז, אבל ככל שזכור לי, הוא טס די הרבה. היו לו תפקידי מטה גם, ו... סרן דוב שפיר נהרג באירוע הזה, שבעצם אתה העד היחיד, אתה והנווט שלך העדים היחידים, עדי ראייה. אני אפילו לא יודע אם בנימיני ראה את זה, אבל אני ראיתי את זה, כי הוא היה פשוט, אנחנו היינו, ניסיתי לשמור קשר עין במבנה יחד איתו, כדי לצאת יחד, ואני ראיתי אותו שם פשוט מתרסק. כשאתם חוזרים, רן מחכה לכם? יש איזו התרגשות גדולה, איזה תחקיר מיוחד או... אני חושב שכן, אני כבר קשה לי להיזכר, אבל נדמה לי שכן, והיה כמעט בטוח שרן מחכה לנו, ואנחנו שם עושים, בניגוד לגיחות אחרות, שלפעמים לא היה תחקיר, לא היה זמן. לפעמים אתה חוזר מגיחה, מתארגן, וכבר אתה מוצב לגיחה אחרת, אז אין לך זמן לעשות תחקירים, אבל שם כן היה תחקיר, ואני זוכר שאת השיחת טלפון שאני מקבל מהמטה, אני בכלל יושב במועדון אחרי הטיסה, קצת להירגע, לשתות משהו, איזה קפה וזה וזה. זאת אומרת, היה לנו קצת זמן שם בקטע הזה, כשאני מקבל את השיחת טלפון. והיה כאן ברור לי, רן חיכה לנו לשמוע מה היה. תוך כדי המלחמה לא הולכים לבקר משפחות. אתה אי פעם פגשת את המשפחה של דוב שפיר? הלכת, התמודדת עם זה, או שזה היה משהו שבעצם הפיקוד היה צריך לעשות? אני לא הלכתי, לא פגשתי אותם, אבל הפעמים שכן פגשתי אותם בזמנו, זה היה בהזכרות, בבית הקברות בהזכרות, ואני נהגתי ללכת כמעט לכל הזכרה שהייתה, שהייתי בארץ, ילדתי, כולל לא מזמן, לא מזמן הייתה הזכרה, וביקרתי גם כן, זהו, עכשיו כבר ההורים שלו כבר אינם, אז מי שבעצם כאילו מנהל את ההזכרה זה אחות שלו ובעלה, ותמיד יש קבוצה קטנה של 119 שמגיעה לשם להזכרה. יש סרט שנקרא Aces of the IAF, האסים של חיל האוויר הישראלי, הוא צולם במלחמת ההתשה, בטייסות ובבית הספר לטיסה. ובסרט הזה מרואיין דוב שפיר. כן, אתה מכיר? לא מכיר את הסרט. אני אדאג לשלח לך. כן. אתה תראה את דובי שפיר מתראיין, מדבר. מרגש מאוד, אבל אתה אומר, אבי, תשמע, יש שתי גיחות יותר דרמטיות מזו של תקיפת המטכ"ל.
בתשעה באוקטובר, והן הגיחות של בלי ושל חנה שייך. מדוע בעיניך הגיחות של בלי ושל חנה שייך דרמטיות יותר, משמעותיות יותר עבורך? תנסה לספר עליהן. כן, אני אספר עליהן מבחינת ה... בוא נגיד, המצוקה של טייס יכול להימצא בה, אלה היו טיסות הרבה יותר דרמטיות. למה אני מתכוון? הטיסה למטכ"ל הסורי היא הייתה טיסה מלאת סיכונים, אבל היא הייתה טיסה שהיא הייתה צריכה להתבצע תוך זמן מסוים ולצאת מהגיחה הזאת ולקוות שאתה לא תיפגע. לא היה לך הרבה מה לעשות, כי כל הקטע הזה שאתה מושך ואתה נכנס למטרה, אתה לא יכול להתייחס לנומם, אתה לא יכול לעשות שום דבר. אתה עכשיו כאן קצת מקובץ, העיניים מסתכלות, מחפשות את המטרה, ואתה מקווה שבקטע הזה לא יפגעו בך. אין מצב אתה יכול לתמרן או לברוח מטילים או מנומם. אתה בקטע הזה, אתה אומר, פה סטטיסטיקה. אתה עכשיו נתון בידי הסטטיסטיקה. תיפגע או לא תיפגע. יש גיחות שהן מתפתחות בצורה כזאת שאתה מתחיל, אתה מקבל תפקיד מאוד משמעותי בגיחות האלה. והיו לי המון המון גיחות, הרבה גיחות, במלחמה היו לי איזה 46 נדמה לי, 48 גיחות, יש לי פה את הרשימה, אני יכול להסתכל, והרבה גיחות היו מאוד דרמטיות, אבל אני יכול לספר על הגיחה לבלי, אבל לפני שאני אספר את הגיחה לבלי, אני רוצה להקדים באיזה סיפור כללי מאוד שהיה במלחמה. הייתה ביקורת מאוד גדולה במלחמה, ביקורת של טייסים, כנגד התכנון, תכנון המטרות. ביקורת מאוד גדולה. ואני זוכר שמחה הגיע לטייסת שלנו. אלוף בנימין פלד. נכון, הגיע לטייסת שלנו, כמו אני מניח גם טייסות אחרות לדבר איתנו על זה. ואז עלו כל מיני טענות מולו, שבעצם באופן טבעי מי שאלה אותם זה המילואימניקים. הסדירים הם, יש להם קצת חשבונות אחרים, והמילואימניקים יכולים להרשות לעצמם, ובאו לבני פלד ממש מולו ואמרו לו, העלו את הטענות. ואני זוכר שאני גם כן, הייתי אומנם מילואימניק צעיר, אבל קמתי ואמרתי לו, מפקד, תשמע, אנחנו, יש לנו טענות על זה שאנחנו כל יום, כל יום, לפעמים באותה שעה הולכים בשדה תעופה מסוים ותוקפים אותו. מסתכנים אימים, יש שם מגנות שטח, ויש שם טילים, ויש שם מיגים, ויש הכל. אנחנו תמיד נקלעים לתוך קרב אוויר עם המיגים האלה, אנחנו תמיד כבר קצרים בדלק. אין לנו זה, ואנחנו מפציצים את המסלולים. בלילה הם מתקנים, ולמחרת עוד פעם טסים ועושים את הדבר הזה. למה עושים את זה? תן לנו שני בידונים, טילי אוויר אוויר, שלח אותנו לאוויר אוויר, נפיל אותם באוויר את כולם, זה piece of cake לעומת הסיכונים שבתקיפה כזו. הרבה יותר בטוח, הרבה יותר קל, הרבה יותר זה להפיל מיגים, בשביל לתקוף שדות תעופה וסולות, שדות תעופה שמוגנים מאוד. אז הוא הקשב קשב רב, אבל המשכנו באותה שיטה. לא השתנה כלום. ואני מגיע עכשיו לטיסה לבלי, לבלי טסנו שלוש פעמים, שלושה ימים רצופים באותה שעה. לתקוף את שדה התעופה בלי, שנמצא דרומית מזרחית לדמשק. והפעם אנחנו יוצאים שמיניה, שמוביל אותה אשר סניר. טייס טוב, איש חכם, איש יוצא מן הכלל. כותב מכונן. הוא ממש ממש מכונן, מכל הבחינות. אני חושב שהוא היה איש כמעט מושלם. מאוד אהבתי אותו. והוא מוביל ואני מצורף למבנה שלו כמוביל הזוג האחרון, מספר 7. שמספר 8 איתי זה דני גורי, שנהרג יותר מאוחר בטיסת הדרכה. הולכים לבלי. עוד פעם הולכים לבלי. וטסים עוד פעם בדממה, בגובה מאוד נמוך. וכשמתקרבים לבלי, אני כבר רואה את הקטסטרופה מגיעה. למה אני רואה? אני רואה בשמיים נצנוצים. נצנוצים, טק, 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 טק. מה זה הנצנוצים האלה? מיגים? את המיגים אתה לא רואה, אבל נצנוצים זה בידונים שהם זורקים.
תמיד הבידונים שהם זורקים, אתה רואה אותם מנצצים בשמש. ואני רואה מלא נצנוצים, וברור לי שכל השמיים מלאים מיגים מעל, מעל השדה. הם כבר חיכו לנו שם. אשר סניר גם ראה את זה, ובצדק הוא מודיע, כולם לנתק מגע. ואז יש כאלה שהספיקו להרים, לחוץ על הכפתור ולנתק מגע, יש כאלה שהורידו את האף וזרקו על משהו, וזה אני גם כן לא הצלחתי להרים ולכוון, כי זו הייתה סכנת מופלות שם. גם זרקתי את הפצצות יחד עם גורי, כללית מאוד באזור. פשוט להיפטר מהפצצות. להיפטר מהפצצות, כן, כי מתחיל עכשיו, הולך להיות קרב אוויר עכשיו. הוא אומר, נתק מגע, כי גם לא היה עם הרבה דלק שם בדבר הזה. ויש שם קטע קצר, קשה לי קצת לתאר את זה, אבל שיש מניעת מטוסים, בכאילו קרב שמתפתח על ערוץ משותף, זה רעש וקקופוניה אדירה בקשר, אתה לא מצליח לשמוע, לא מצליח לדבר, כולם צועקים, שבור, שים לב, זה רעש נוראי. כשאני מנסה לנתק מגע דרך מעבר, דרך שני מיגים שלא רואים אותנו, לנסות להפיל ונתק מגע אחורנית חזרה, גורי כנראה לא הבין, כי הוא לא יכולתי לדבר איתו, הלך ורץ אחרי מיג אחר בצד ימין, כשאני רואה שאחריו מיג, יושב מיג אחריו גם כן. איך יפיל אותו? הולך להפיל אותו, כן. והוא לא מודע לזה, הוא הולך אחרי מיג, מיג אחריו, ואני שעוזב את המיגים שאני הולך להפיל, והולך, מנסה להבריח את המיג הזה בנתונים בלתי אפשריים. ואני לוקח בזווית צידוד בלתי אפשרית, וסתם תוקע צרוב תותחים ממש לידו, הוא באמת רואה את זה, המיג, ועוזב את גורי. אבל לפני שהוא עוזב את גורי, הוא משגר טיל. הוא משגר על גורי טיל, והטיל מתפוצץ ליד גורי, וגורי ממשיך לטוס. דרך אגב, אחרי הנחיתה מצאו רסיסים בזנב שלו, אבל הוא המשיך לטוס וזה, ובעצם בשלב הזה הוא מנתק מגע. עכשיו, עוד פעם, יש משמעות, היינו מספר 7 ו-8, אחרונים בשורה, אחרונים בשורה, ובקטע הזה אני בעצם, אחרי שאני מנקה את גורי, נכנס אליי מי. ואני עכשיו מתמרן. נכנס מיג ומשגר טיל. אני מתמרן חזק, מצליח איכשהו להיחלץ, ואז נכנס עליי מיג אחר. עכשיו, למזלי, היה לי גם נווט יוצא מן הכלל. היה לי נווט צעיר, מעולה, שמשון רוזן. שמשון רוזן היה... זכרו לברכה, כן. היה באמת נווט מצוין, ואני זוכר שבלית ברירה, בכל רם, בקשר בינינו, שהתגבר על הרעשים בערוץ, אני אומר לו, עשינו חלוקת עבודה נהדרת. מה זאת אומרת חלוקת עבודה? היו שם המון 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 מיגים, ואני האחרון שנשאר שם. כולם, כולל גורי, מצליחים לנתק מגע, ואני לא יכול, כי הם משגרים עליי טילים, המיגים, אני כל פעם שובר, אני לא צריך להתרחק מהדבר הזה. ואני אומר לשמשון, את המיג שאני אחרינו אני רואה, עזוב אותו, תחפש את האחרים, תחפש למעלה. כי אמרתי לו, את זה מי שעליי עכשיו אני רואה אותו. אל תיתן לי התראות, תחפש את האחרים. כי מה שהיה, הם היו עושים החלפות ביניהם. היה בא מיג, משגרתי, הייתי שובר, היה יוצא, היה יורד מיג אחר וזה. ואז אני מוצא את עצמי במצב שאני לבד, אנחנו שמשון ואני לבד, וכן, אני לא יודע כמה מיגים היו שם, משום הרבה. לאן שהסתכלת, ראית מיגים למעלה, הפחידו אותי אלה שלמעלה וזה. ופה מתחילה סיטואציה שאף טייס בעולם לא היה רוצה אותה. אני פה לבד, מלא מיגים, אתה לא יכול ליישר את המטוס לשנייה, כי אתה מיישר מפילים אותך, מיד מפילים אותך. ואני נאלץ כל הזמן לתמרן, ואז מגיעה הבעיה האמיתית דלק. הולך ונגמר. אין לי כבר, אני גומר את הדלק. עכשיו, מה אני עושה? אני לא יכול לנתק מגע, אני לבד. בינתיים כל המבנה עוזב כבר שקט על הערוץ, הם כבר לא על הערוץ. אני ושמשון נשארנו לבד בסוריה. לבד מעל בלי, קרוב, ממש טיפה דרומית לבלי, וכמו משהו אבוד, כמו איזה תרנגולת פצועה שהטורפים יורדים עליה מלמעלה כל הזמן, ומתחלפים ביניהם וזה. והדילמה היא דילמה אדירה, שבשלב מסוים אנחנו מגיעים לדלק, שהוא הדלק המינימלי יחזור חזרה, כבר לבינגו. ואתה יודע שפה זה מצב בלתי פתיר, או שמפילים אותך פה, או שתמטוש בדרך, כי לא יהיה לך דלק להגיע.
ופה אני רוצה לעשות אתנחתא, אתנחתא קצרה מאוד, ולהכניס עוד תת סיפור בתוך הסיפור הזה. כמו סיפרת על רותם הג'ינג'י, רותם הג'ינג'י גם כן היה גם כן פיזיקאי, למד פיזיקה. נורא מקביל, החיים שלנו היו מאוד מקבילים. למד פיזיקה 201, ויום אחד דיברנו על איך עושים ספליטס. ספליטס זה בעצם החצי השני של הלופ, זה להתהפך ולטעות ולצאת. איך עושים ספליטס בלאבד מינימום גובה? עם ספליטס רגיל, אתה מפסיד 6,000-7,000 רגל, איך אתה עושה את זה הכי קצר? וזה הפך היום, זה הפך לדיון אינטלקטואלי בינינו. מתמיד. כן, כמה איטרציות וזה, ועד בהמשך, לי זה הפך אתגר לנסות לבנות את הספליטס הכי קצר, הכי קטן שאפשר לעשות. אז אתה יודע, הספליטס אתה יכול לעשות עם כוח מלא, אתה יכול להוריד, לסגור כאן מנוע לסרק, אתה יכול כאן לחדד חזק מאוד, אפילו שהמטוס לא יעיל ודופק, אתה יכול להוריד מדפים, אתה יכול, יש אלף צורות. ואני כאתגר אינטלקטואלי, לא כמשהו מבצעי, אני כל פעם הייתי אומר, כשלא הייתי מוביל טיסה והיינו חוזרים חזרה, הייתי אומר, אני מתעכב עוד דקה או שתיים, והייתי נשאר, עושה איזה ספליט אחד או שניים, ובודד את ההפסד גובה שלי. הנאה שלך, אתגר שלך, אף אחד לא דרש לך דבר. אף אחד, וגם הרוב בכלל לא ידעו מה אני עושה, הנווטים ידעו שטסים איתי. אבל זה היה יותר אתגר אינטלקטואלי, מדעי, כאילו, איך לעשות, באיזה צורה וזה, והגעתי לקומבינציה שהייתי יכול, הגעתי לגובה ממש זה, של בסביבות 4,000 ומשהו רגל, שזה זה קטן, זה מאוד קטן לספליטס. זה סיפור אחד. הסיפור השני זה היה תרגיל, אחד התרגילים בקרבות אוויר שהיו בטייסת, זה תרגיל שנקרא המדרגה. המדרגה. והכינוי של התרגיל הזה היה גם double or nothing. למה? לפעמים היו מצבים שאתה נמצא בחיסרון מלא, חיסרון מלא, ואתה לוקח את המטוס ואתה תוקע שבילה חזקה ומרים אותו בתפעול מרבי לאנך, לאנך. אם הטייס שאחריך לא מספיק זריז ולא זה, או שהוא יוצא לפניך ואז אתה ביתרון עליו, או שהוא נשאר איתך פה באחד המים ואז אתה מגיע לאיזה מספריים ואתה יכול אולי לנסות עול מספריים או לנסות לנתק מגע. זה תרגיל שאם הוא מצליח מאוד, אתה יכול להפוך חיסרון ליתרון, ואם לא הצלחת, זאת אומרת, אם נשארת פה והוא נשאר אחריך, אתה גמור. למה? כי אתה מטרה עומדת עכשיו. אתה עכשיו מטרה עומדת, ברווז. ברווז עומד, ואתה בעצם גמור. ולכן קראנו לזה גם דאבל אור נאפינג. אלה שני סיפורים קטנים. שבעצם באמצעותם אתה מכין את כן, הסיפור עצמו. כן, עכשיו אני חוזר לסיפור, ופה אנחנו כבר בלי דלק. אין לנו דלק. אני טס על יבש, מנוע יבש, וכל פעם שהמיג משגר טיל, אני פותח לשנייה מבער ותוקע שבירה חזקה. למזלנו, הטילים של אז לא היו כל כך מתוחים כמו היום. טילי אטול של המיג סבדרמן. כן, טילים שהם היו טילים לא מצטיינים וזה, והצלחתי, איפה עלינו, אני לא יודע, אולי, אני כבר לא זוכר, אולי 4 טילים שם. מטוסים שונים, מיגים שונים. ואני בסוף עם מיג עקשן מאוד, עקשן מאוד, שאני רוב הזמן ביבש, וכל פעם אני פותח מבער במצב מאוד מסכן, ואני לא יודע איך לצאת, אני לא יודע איך לצאת מזה. לא יודע, ואני אומר לשימשון, שימשון, עזוב את המיג שאחרינו, חפש למעלה, חפש למעלה, כי לפעמים התחלפו בינינו, אבל המיג האחרון הוא מיג עקשן, ואני ממש במצוקה שאני לא יודע איך פותרים את הבעיה. לא יודע. ואז אתה נזכר. ואז אני אומר לשימשון, תשמע שימשון, אני הולך לעשות מדרגה בכיוון צפון, ואם היא תצליח, אני אעשה ספליטס דרומה בניסיון לתת מגע. ואז אם הוא לא יהיה, אם הוא לא יהיה בדיוק טוב אחרינו, אז הוא, עד שהוא יפנה על האופקי, אני אפתח מרווח ואני אצליח לנתק מגע. לא הייתה ברירה, זה היה תרגיל מאוד מסוכן, אבל זה מה שהיה לעשות, לא היה מה לעשות. ואני זוכר, אני פותח את המבאר עם דלק שאין לי. לבערך 20 שניות, 30 שניות. אין לי דלק. ואני יודע, אני כבר לא יודע אם אני מגיע חזרה, ואני אומר, לפחות את זה. ואני
אוסף מהירות עד כיוון, ושהוא עקשן, הוא טייס חריף מאוד, אני רואה שהוא טייס מאוד מאוד, אתה יודע, יש טייסים שהם מאוד חריפים, שהם מושכים בכל הכוח וזה, לא מתכננים פוטנציאל קדימה וזה, אלא הם מחדדים וזה, טייסים מאוד מאוד חמים, טייס מאוד, כמו טייס חם מאוד בטייסת אצלנו. הוא מחדד, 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 ואני בא ואני עושה כאן את המדרגה. תרגיל מאוד מסוכן. הוא בא, נכנס מתחתיי ומרים את האף, ונתקע מתחתיי בערך 1,500 רגל. ככה, ממש, ממש מתחתיי. ואני רואה שהוא מנסה להרים את האף אליי, הוא לא מצליח, אין לו מהירות. הוא לא מצליח להרים את האף. אני במהירות 120 קשר, זה מהירות מאוד נמוכה. והוא מנסה להרים, והוא לא יכול, וזה. ואני אומר לעצמי, זה הזמן... לעשות את ה... להתהפך, לעשות את הספידרס, ואין לי גובה. ואני אומר לשימשון, שימשון, אני עכשיו, אני הולך לספידרס, הוא צריך לי, שים לב לגובה! היינו מעל ג'אבל דרוז, ג'אבל דרוז זה גובה בערך 4 פני הקרקע, ואנחנו היינו בערך ב-8, 8200 וזה. אמרתי, אם בגובה 10 אני מצליח לעשות ספיטס ב-4,000 רגל, 500, אני אצליח פה לעשות. זה לא היה לי מה להפסיד גם. ואני זוכר, אני מתהפך, ומתחיל את הספיטס לכיוון דרום, כאילו נתק מגע לכיוון דרום, והבחור מתחיל, כמו טייס גדול, כמו טייס גדול, מתחיל לחתוך אותי כאן, ככה. לאסוף אותי כאן, כמו שצריך, כמו שצריך בספר. ואז אני מבין שהבחור, מה שהוא רואה, זה רק אותי ואת הכוונת שלו, שהוא מנסה להביא את הכוונת. הוא אין לו מושג באיזה גובה הוא. ברור לי. וכשאני כאן, צולב, אני רואה אותו כאן, מתחיל לחתוך אותי כאן, אני אומר לשימשון, אני לא אשכח את זה, שימשון, עזוב את המטוס הזה, עזוב אותו, חפש את האחרים, הוא באדמה. ככה במילים האלה. עזוב אותו, אל תסתכל עליו, את זה שכאילו אנחנו גורים ממנו. הוא גמור, חפש את האחרים שייכנסו. ואני זוכר, זה היה תרגיל, אני זוכר שאני סוגר כאן מנוע לסרק, מוריד מדפים, עושה טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, זה הצפטופים של מזווית ההתקפה, של מזווית ההתקפה, ואני יורד בגובה נמוך, בסוף היה לי עוד 200 רגל ספייר, ככה שחררתי, גמרתי את זה, אני זוכר במהירות 280 קשר, שזה מהירות כמו מהירות הליכה. כמו מהירות הליכה, במטוס זה כמו ללכת, 280 קשר. אבל אז נצמדתי לקרקע, ואני מחכה שם מטוסים אחרים שיבואו. ואני אומר לשימשון, שימשון, חפש את המטוסים האחרים. המטוס הזה באדמה, עזוב אותו. ומה שהתברר, בדיעבד, נכון. מתחקירי מודיעין חיל האוויר. לא, בתחקיר הקרב. מיד אחרי הקרב, המטוס הזה נפל, התרסק. תכף אני אגיע לתחקיר מודיעין. ואני מחכה כל הזמן למטוסים האחרים. מלא מטוסים היו למעלה. ואני זוכר את שימשון אומר, תוריד כנף ימין, תן רגע, אני רוצה, אמרתי, אני לא מוריד, לא יכול, אין לנו. אני נצמדתי ככל שאפשר לקרקע. פחדתי שאבנים ייכנסו לי לכונס, כל כך טסתי נמוך, ואני זוכר, לא פתחתי מנוע מעבר למה שנקרא כוח חסכוני, זה פעמיים 3,000 ליברות, זה צריכת ספיקה לכל מנוע. והמטוס איץ לאט, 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 כי בכלל הייתי, השתמשתי בדלק, שוק, אין לי להגיע לבסיס. ואני כל מה מחכה, ואמרתי שלפחות אני אטוס כל כך נמוך, שמיג שאחרינו לא יוכל, בשביל להרים את הכוונת, אלא הוא צריך לטוס טיפה יותר נמוך. הוא לא יוכל לטוס יותר נמוך מזה. ואם הוא יעשה שגר עליי טיל במה שנקרא סיט שלילי, בזווית שלילית, אז בעצם הטולים הם לא טובים. הם כנראה, סיכוי טוב שהוא יפספס, והם מתפללים שלא... ואנחנו מטוסים ולא מגיע שום מטוס אחרינו. שום מטוס. ואני טס, ולאט לאט המהירות, המטוס מאיץ ל-300, 320, 330, אני טס חסרוני. ואני טס לכיוון ירדן. ואני אומר, אני רוצה כבר להתחיל לטפס, בינגו וזה, ואני מחפה, עד לקראת גבול ירדן, אני לא מעז לטפס, ואני רואה שאין מטוסים, ואני לא מבין למה אין מטוסים. הבנתי בדיעבד למה אין מטוסים. אנחנו מתחילים לטפס. ועם כמות דלק שאני אף פעם לא ראיתי על המד דלק,
ואני זוכר שאני לא מצליח לפענח את הכמות, כי בדרך כלל כשאנחנו רואים, מסתכלים על כמות, אנחנו מעיפים מבט, ולא לא מנסים לפרש את המספר, אנחנו יודעים כבר מה המספר אומר וזה. אני לא מבין את המספר. ואני כנראה מהלחץ ומההתרגשות, ומהזה וזה, אני לא מצליח להתרכז כדי להבין כמה דלק אין לי. לא מצליח. ואני זוכר, אני אומר לשמשון, שמשון, כמה דלק יש לנו? כי יש לו גם כן מה דלק. ואני שומע שקט. אני אומר, שמשון, כמה דלק יש לנו? אני שומע שקט עוד כמה שניות, ואז הוא אומר לי, לא יודע, אבל יש לנו מעט. הוא גם לא מצליח. לא ראינו מספר כזה אף פעם לזה. וההמשך הוא שבעצם אני שם מתחיל לטפס מעל ירדן, יוצר קשר עם הבקר. הבקר, הוא לא הבין פתאום איפה אני, אותו פריה שהוא, המבנה שלו עזב כבר, אותו מבנה כבר עזב, לנחיתה, פתאום מופיע עוד איזה מטוס, שלח זוג מיראז'ים אליי, ללוות אותי, ממש, היה זוג מיראז'ים בפיטול, הפנה אותם אליי, וברגע שראיתי אותם, נרגעתי, והדילמה הייתה רק נושא הדלק, והגעתי עם אפס דלק, אפס, הגעתי בתהליך נחיתת אונס, לא קבע המנוע, הגעתי תהליך נחיתת אונס, עד ממש, עד הנגיעה. עד הנגיעה, כי כל מה פחדתי שהמנוע יחבל לפני הנגיעה, אז באתי עם ספר גובה. זה סיפור אחד שבעצם היה, לא ידענו איך לפתור אותו. מצב בלתי אפשרי כמעט, אבל איכשהו נגמר למרבה המזל טוב. בדיעבד, אני הבנתי מה קרה. קודם כל, הודיעו לנו שהמטוס התרסק. המיג הזה, המיג התרסק. הוא לא היה מודע לגובה. הוא לא ידע, כן, הוא היה... יש בטייסות פלקט, כל מיני פלקטים יפים, זה שאינכן רואה הוא שהיא הפלחה וכל מיני, והיה פלקט, אני זוכר, אני לא יודע אם עוד יש בטייסות, היה פלקט שאומר, תוקפנות ללא מיומנות כמוה כהתאבדות. ואין אז נתקלת בפלקט כזה. לא נתקלתי, אבל אני מבין את זה. זה היה טייס חם מאוד, חם מאוד, הוא לא הבין את מצבו, הוא ידע איך הוא ביחס אליי, הוא לא ידע איך הוא ביחס לאדמה. והוא עשה תרגיל שהוא מצוין בגובה, אבל בגובה הנמוך. הוא לדעתי גילה את סופו כאן, כשהוא כאן. הוא כנראה לא הבין, כי הוא הסתכל עליי, הוא חתך אותי, כמו שטייס צריך לעשות. הוא נרגע. ואז בדיעבד הבנתי, זה לא הבנתי בזמן אמיתי, בדיעבד הבנתי שבעצם כשמטוס מתרסק, יש שם פיצוץ. ומה מטושים בגובה, מה מושך אותם בעניין? פיצוץ. ומטוס, ואנחנו כאילו התחמקנו מהראייה שלהם. אולי הודות לפיצוץ. אני בטוח שהודות לפיצוץ. הם ראו את הפיצוץ, הסתכלו לראות מה זה, הם לא ידעו מי זה, הם לא ידעו אם זה פנטום. שלנו, שלהם. כן, וזה, הסתכלו את זה, ובינתיים אני פרחתי בגובה מאוד נמוך, והם היו גבוהים. לא ראו, זה כנראה מה שהציל אותם. יותר מאוחר, הייתי במחלקת היסטוריה, שנים אחר כך, הייתי יחד עם שמשון, מחלקת היסטוריה, ושאלתי את מוטי חבקוק. סגן אלוף מוטי חבקוק. כן, גאון. אם הוא זוכר, הוא יודע פרטים על הקרב הזה, הוא בטח שאני יודע, ודאי שאני יודע. כן, עליי ניסה הרבה זמן להפיל אותי וזה, והוא לא הצליח לצאת מהספליטס, הוא לא ידע שזה ספליטס שהוא בלתי אפשרי בגובה שהוא נמצא. הוא לא הבין, הוא ראה רק אותי, את הכוונת, לחתך, וגילה מאוחר מדי. זה הסיפור של... נזקפה לזכותך הפלה? לא, הטייסת קיבלה את ההפלה, כי לא יריתי בו. אני לא... בקרב עצמו, בתמרונים, הוא התרסק, אבל לא יריתי בו טיל ולא יריתי בו תותח, ולכן מי שקיבל את המטוס זה טייסת 119. יש הפלה לטייסת 119 בקרב הזה של בלי, וזהו, טיסה אחרת מאוד מאוד מאוד... של חנה שייך. הייתה שם סולדת טילים שהפילה, עד כמה שאנחנו הבנו, הפילה 8 מטוסים. אותה סוללה, זה האינפורמציה שקיבלנו, בעיקר אייטים, באזור חן השייח בסוריה. קרוב לגבול שלנו, סוללה... דרום סוריה. כן, סוללה נוראית. ואני זוכר עוד פעם, מגיעה משימה מיוחדת, לא בדרך הטבע, לתקוף את הסוללה הזאת. אנחנו, הטייסת, מי שלוקח את המשימה הזאת זה אשר סניר, שהוא מוביל, אני לא זוכר מזה המספר 2 שלו, הוא מוביל זוג ראשון,
ואני מוביל את הזוג השני אחריו, תכף אני אסביר לך מה זה אחריו, שמספר 2 שלי, אני טס יחד עם חיים כץ, הנווט, ומספר 2 זה יואל אהרונוב, המפורסם. זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה, כן. טייס ותיק, טייס וייטנאם ותיק. בוגר וייטנאם, לא בוגר קורס טייס בחיל האוויר. ואנחנו, אשר שניר מאייש את המבנה, גם את הזוג שלי וגם גם את המבנה שלו, ועושים תדריך, לוקחים את המפות ועושים תדריך, והמשימה היא כזאת, עלינו לדפוק את צוללת הטילים בחאן א-שייח, חובה. ואז הוא מודיע לי, אתה טס 2-3 דקות אחריי, אני מושך ונכנס, אם אני מצליח להשמיד את הסוללה, אתם לא נכנסים. אתם קוראים לזורה, אם אני לא מצליח, אתם נכנסים. וגם כן עושים איזו גיחה ארוכה מסביב, בדממה, בשקט וזה וזה וזה. ואשר שניר מושך, ואיכשהו מושך, אני מבין שהסיפור לא טוב. אני שומע כבר צעקות, יורים פה, זה, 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 כי זה היה גם בדממת הרחות. שפתאום נשברה. כן, שאני שומע את אשר ואת מספר 2 שלו, והם מושכים וזה, עוד לא תקפו וזה. ואני מבין שפה, ואפים טילים, אפים שם טילים. ואז כמה שניות אחרי כן, 30 שניות, 40 שניות, אשר שניר מודיע לי, אוקיי, לבני וזה אתם נכנסים, לא הצליחו. ואנחנו באים ואנחנו מושכים, אנחנו מושכים, השמי, הכל מתרומם. קיר. טילים ונולמם וזה, קיר וזה, ואנחנו צריכים לשבור במשיכה, לשבור מטילים, במשיכה. ואנחנו נאלצים לזרוק את הפצצות, לא מצליחים, אי אפשר לכוון, זה היה, היינו מקבלים, היינו נופלים שנינו, אי אפשר לכוון, לוקחים, זורקים את הפצצות כללית באזור, אני, גם לא פגענו, סתם, זרקנו להיפטר מהפצצות, והתחלנו בתהליך של שבירות מטילים. ופה היה מצב ש... כל, הם ירו, להם הייתה שיטה, הם ירו על אחד מאיתנו שני טילים, הפסקה קטנה מאוד, על השני שני טילים, הפסקה קטנה מאוד, חזרו לראשון שני טילים, וזה היה המזל שלנו. כי מה שקרה, כל פעם שיורים, לפחות זה הטכניקה שאני הבנתי שהיא הנכונה לעשות את זה, וגם תדרכתי את יואל, זה שברגע שיורים אליך טיל, אין מה לתמרן ככה, זה לא טוב כמו שהיו כאלה שעושים. כך, שים 90 מעלות לטיל, מהירות הכי גבוהה שאתה יכול, הטיל, מה הטיל עושה? הטיל לוקח לנקודת התנגשות. הוא לא פונה אליך כמו ברדיפת קייב, הוא שם פה נקודת התנגשות, ותן לו, תן לו לרוץ, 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 וכשהוא מתקרב, אתה תוקע כאן שבירה חזקה, הוא לא מספיק, הוא יוצא אחריך, הוא לא מספיק לעקוב. וככה עשינו, זאת אומרת, היו שני טילים, חילקנו את העבודה. חילקנו את העבודה, היו משגרים לה שני טילים, הייתי עושה את השבירות האלה, ואז היו משגרים על יואל, וראיתי, לפי הכיוון של הטילים, אמרתי, יואל, עכשיו זה אצלך, שים לב, שים 90 מעלות, וככה הם התחילו לשגר אין סוף טילים. אני לא אגיד לך את המספר, כי זה לא נשמע אמיתי, אבל אשר שניר והמבנה שלו ישנו שם בצד, וחיכו, ראו את זה, היו עדים, והם אמרו לנו שבעצם הם ירו כך וכך טילים, אבל לפחות לא הצלחנו לתקוף, לפחות נגמרו להם הטילים. זה היה מצב שהבעיה הייתה שלא הצלחנו להתרחק, כי כל מה היו עושים 90 מעלות, וברגע שהיו יורים על יואל, הייתי מיישר מזרחה, יואל עשה 90 מעלות, וככה היינו עושים את זה בשלבים מאוד קטנים, ולקחנו הרבה זמן להתרחק ולצאת מהתחום של הטילים. זה גם כן, אני חושב שגיחה שתרמה לי כל כך הרבה, נתנה לי גם הרבה ביטחון בהמשך, וגם כן טיסה דרמטית נורא מבחינתנו, ואנחנו היינו כמו בקרב אוויר, כוח מלא, מבאר מלא כל הזמן כדי לתמרן מהטילים, ויחד עם זה לאט לאט איבדנו פוטנציאל בגלל השבירות החזקות ב-90 מעלות ובשבירות מהטילים. אתה מטיסות כאלה, מפיק לקחים, מתחקר גם עם עצמך, גם עם החברים, ולומד. האם יש, בלי לציין שמות, מי שנמצאים שם סביבך ומפחדים לטוס ומגלים סימנים של פיזיולוגים או
או נפשיים? אז קודם כל היו כאלה שאני לא ידעתי עליהם בזמן אמיתי. אני שמעתי בדיעבד, שהיו לא הרבה. היו בודדים, אבל היו מקרים כאלה שהם ביקשו לנוח וביקשו זה וביקשו זה, והיו כאלה. אבל אני, לא היה לי גם זמן, אני גם לא, הייתי נורא עסוק. כל הזמן אני עליתי, ירדתי, עליתי, ירדתי, עליתי, ירדתי. היה מאוד אינטנסיבי. קדתי, היום אחד שעשיתי 4 טיסות באותו יום. 4 טיסות באותו יום. 4 גיחות מבצעיות. 4 גיחות מבצעיות באותו יום. היה עמוס נורא, והיה בטירוף. לא היה לי זמן, אני ניסיתי כל פעם שהיה לי איזה שעה, שעתיים, הייתי הולך חדב, מנסה לישון קצת. היו מהירים אותי, לגיחה, מתקלח. יוצא לטיסה. אני כן יודע שהיו, לא הרבה. בדיעבד, ידעתי עליהם בדיעבד. יש לך במלחמת יום הכיפורים, לקראת סופה של המלחמה, אירוע קשה, טראומטי, נטישה של מטוס פנטום יחד עם הנווט שלך, בחזית הדרומית, המצרית. ספר לנו בבקשה על האירוע הזה, הוא ספיחה, ויש לו ספיחים מאוד מעניינים. התאריך הוא ה-20 לאוקטובר. כבר שלב מאוד מתקדם של המלחמה, שהפאניקה די הסתיימה, הכל כבר הרבה יותר רגוע. אנחנו עוזרים בעיקר, עושים סיוע קרקעי לכוחותינו. בתאריך הזה מוביל 2 גיחות, שהיא עזרה לכוחותינו שנמצאים בחזית המערבית מעבר לתעלה. הגיחה השנייה, שהיא הגיחה היותר מעניינת מבחינת הסיפור, היא מתרחשת בשעות אחר הצהריים מאוחרות, לקראת הערב, שבה אנחנו הולכים לתקוף את הכוחות המצריים שנמצאים בקרבות רציניים עם כוחותינו שצלחו תעלה, אבל באופן כללי הכל יחסית יותר רגוע. המלחמה כבר רגועה יותר, כבר אין פאניקה, אין לחץ, הכל מתנהל בצורה רגועה יותר, ואנחנו מבצעים גיחה אחת של הפצצה של עזרה לכוחותינו, של כוחות המצריים, ואז הבקר המקומי משנה לנו את הקסה, משנה לנו את המטרה, ושולח אותנו למקטרה אחרת שנמצאת קצת יותר דרומה, טיפה יותר לכיוון סואץ. שם אנחנו, יש עומס די גדול של מטוסים, שם אנחנו מחכים לתורנו לקבל מטרה, ובינתיים היום הולך ומסתיים והערב נכנס. השמיים כבר מתחילים להיות קצת טיפה אפורים ואנחנו מכירים למטרה שלנו. בשלב הזה מספר 2 שלי, שהיה טייס צעיר, מאבד איתי קשר עין, ואז אני מורה לו לקחת כיוון מזרחה, ללכת נחיתה, כשאני גם כן מחליט שלבד להסתובב בשטח אויב זה לא טוב, ואני גם כן לוקח כיוון מזרח ומתעתד לצאת חזרה ולחזור לנחיתה, או לפחות להמתין בתוך שטחנו. ופה אני רוצה עוד פעם לספר סיפור קצר בסוגריים, קטן מאוד. תקופת הלחץ והטילים והמופלויות נחלש קצת. כבר הגיחות הפכו להיות לגיחות פחות מסוכנות, יותר סטנדרטיות. כל התהליך של היכרות עם הטילים החדשים, עם ה-SA3, SA6, כל התהליך הזה נעשה תוך כדי תנועה. תוך כדי לחימה, למדנו להכיר את הטילים האלה. כי לא הכרנו אותם קודם, ולאט לאט למדנו להכיר אותם בדרך הקשה. בשלב הזה, לפחות ביומיים האחרונים בטייסת, דיברו על זה, וזו נקודה מאוד משמעותית, דיברו על זה שיש כוונה עכשיו, כיוון שכוחותינו בצד המערבי של התעלה, לנסות ללכוד ולקחת בשבי סוללת טילים. פשוט לגנוב אותה, לחטוף אותה ולגנוב אותה, להביא אותה לארץ, את ה-SA6 או SA3, ופשוט ללמוד בצורה יותר רצינית את הסוללה הזאת. אנחנו עדיין ממתינים למטרה שלנו, המטרה השנייה, כשהמודיעין שיש לנו, שכל האזור הזה נקי מטילים. בשלב הזה, די קרוב אליי, שאני פה בשלב הזה לבד כבר, מספר 2 בדרך הביתה, אני גם כן כללי בדרך הביתה, בצד ימין שלי, משגרים עליי 2 טילים.
הפתעה, ממש נטילים. אני כמובן מתמרן כמו שידעתי ואספתי הרבה ניסיון מלחמה, ואני מתחמק משני הטילים האלה, מצליח לשפוך אותם, והשלב הבא אני רואה את סוללת הטילים, זאת שיורה, ואני רואה שבעצם אני אמצא בעמדת כניסה התקיפה מאוד נוחה. ואני מודיע, קודם כל מודיע ששיגרו עליי טילים, ואני הולך לתקוף את הסוללה. הקאסה מודיע לי באופן מאוד ברור ובקול רם, אל תתקוף את הסוללה. עכשיו, פתאום מתעוררת פה דילמה אדירה. אני אומר לעצמי, הרי לא יכול להיות, יש פה אי הבנה, משהו לא מסתדר. ופה בעצם יש פה סוללת טילים ויש כאן מטוס, שבעצם זה עכשיו דו-קרב, כמו במערבון, עומדים שניים אקדחים, זה שיירה ראשון הוא זה שינצח וזה, ופה אני אומר לעצמי, אני חייב לתקוף את הסוללה, גם המיקום שלה היה בהפתעה. ואני מודיע, שלילי, הסוללה תקפה אותי, שיגרה עליי טילים, אני נכנס לתקיפה. הוא אומר לי, לא לתקוף את הסוללה. אני אומר לברטוב, ברטוב הוא הנווט שלי, אני אומר לברטוב, משהו פה לא מסתדר, אנחנו תוקפים. מה אתה אומר? וזה, לא זוכר מה הייתה התשובה שלו, ואני מחליט לתקוף בכל זאת, ואני צולל עם הפיפר כבר, מוביל אותו למטרה, ואני אומר, אני נכנס לסוללה ואני תוקף אותה, ועוד פעם אני שומע הערה בקול מאוד, בקול רם, קול שהיה מוכר לי, לא ידעתי מי זה, הקול היה מוכר לי. מישהו מאוד, בקול מאוד סמכותי, לא לתקוף את הסוללה, שאני לא מבין איך זה יכול להיות, ואז פתאום, בבת אחת, בא לי התובנה, שאני לא יודע אם נכונה או לא, שבעצם יכול להיות שבעצם כוחותינו שם הולכים לחטוף את הסוללה הזאת. כנראה יש שם צנחנים על הגדרות, ואני עכשיו זורק פצצות, אני יורד שם עשרות צנחנים. ואני כבר בגובה השחרור, זה קטע של, שלוקח שניות וחלקי שניות, ואני, כשמופיעה לי בראש התובנה הזאת, אני מחליט שאני לא תוקף, ואני יוצא מהסוללה ומוותר, ו... יוצא כללית לכיוון צפון, מרים את האף ומנסה להתארגן ולברר מה בעצם קורה שם, וכמובן תוך כדי זה אני כל כמה שניות מסתכל סביב לראות שאין שיגורים נוספים, ויכול להיות שאני טיפ טיפה מזניח את החיפוש שלי, והשלב הבא כשאני במין טיפוס כזה אני מסתכל תוך כדי חיפושי אחורה, ואני רואה את זה מגיע. אני רואה את הטיל. הטיל שמשוגר לפי הכיוון, מאותה סוללה, אבל כשאני רואה זה מאוחר, כי כשאני רואה זה מתפוצץ. בצד שמאל, אני זוכר בצד שמאל, זה מתפוצץ, וזה עושה פשוט בומבה נוראית, ואש מסנברת מין ברק שבעצם מסנבר אותי, ואני לא רואה כלום. הטלטול הוא טלטול אדיר, הפיצוץ הוא אדיר, ואני שואל את עצמי בשניות הראשונות אם בעצם יש לי מטוס אחריי, אם חוץ מהקוקפיט אני יושב על כיסא ואני מחזיק את הסטיק עדיין, וטולטלתי קשות מאוד, אבל יש מטוס שלם, אני רואה מטוס עדיין טס. אבל אני לא רואה כלום. אני לא רואה את החוץ, בחוץ כבר השעה הייתה שעת דמדומים, אפילו אחרי שבעצם זאת השעה שמעל האופק רואים את השמיים אפורים כאלה, את האדמה כבר רואים חשוכים, אבל רואים את קו האופק, אבל בגלל הסימון אני לא רואה שום דבר. יותר מזה, אני לא רואה את המכשירים של המטוס. אני לא רואה את המכשירים. ואין לי מושג באיזה מצב אני, אם אני טס ישר או הפוך או ככה או ככה, ככה, לא יודע. ואז אני מפעיל מפסק במטוס, מפסק בפנטום שמעולם לא הפעלתי אותו, לא לפני ולא אחרי, ואני חושב שמרבית הטייסים כנראה מעולם לא הפעילו אותו. פה בצד ימין יש מפסק שנקרא מפסק אורות הצפה. אלה אורות לבנים, אורות ניאון לבנים, שברגע שמפעילים את המפסק הזה, כל הקוקפיט מתמלא באור לבן חזק, שאני אומר, אולי בעזרת האור הזה אני אצליח להתגבר על הסנבור הנוראי שיש לי ולראות מה קורה. זה אור שלא משמשים בו, כי בלילה זה מסנבר, לא משמשים, ביום לא צריך אותו. ולכן אני מעולם, עם כל כך המאות ואלפי טיסות שלי, אף פעם לא הפעלתי אותו. והנה הפעם,
אני מפעיל את האור הזה. אני מנסה להבין מה קרה, אני מתחיל לראות בקושי את המכשירים, אני עוד מסונבר קשות, ואני מחפש את השוקולדה. השוקולדה זה מין טבלה, בפנטום יש טבלה, שמחולקת למלבנים של נוריות הזרה. כל מלבן כזה זה נורית הזרה על מערכת הידראולית זאת, מערכת חשמל זאת, הדבר הזה. ואני מסתכל לראות מה המצב, אני רואה על, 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 על טבלת המנורות הזרה, מה קורה למטוס שלי. ולתדמתי, שום מנורה לא דולקת. הכל נראה כאילו המטוס עכשיו סבבה. כלום לא דולק. לא מתאים לי הדבר הזה, ואני, הדבר הזה נראה לי נורא מוזר, אבל הנה, לא דולק כלום. אני בינתיים מושך מזרחה, תוך כדי מושך מזרחה, כי אני מצליח לראות את המצפן, אני מושך מזרחה ואני אומר, יאללה, קודם כל, רפידים. לנחיתה. לנחיתה, כי אני עדיין חושב שהנה, המטוס נראה לי שהוא טס, המטוס טס, ואני לוקח מזרחה, ואפילו אני מבקש כיוון מהבקר, אם הוא רואה אותי, ואני מתחיל לטוס מזרחה, קודם כל בתקווה לעבור את התעלה, ובהמשך, אם אני אצליח, לנחות אולי ברפידים. כשאני עם האור הצפה הזה, בינתיים, אני נעזר במכשירים, אני לא רואה החוץ עדיין כלום. או אני מתחיל לראות את החשיכה בחוץ, אבל לא יותר מזה, ואז בשלב מסוים המטוס מתחיל לגלגל ימינה, אני זוכר. מתחיל לגלגל ימינה, ואני מסתיק, מנסה לעצור אותו, והוא ממשיך לגלגל, ואני עוד פעם מחזיק אותו, הוא ממשיך לגלגל, ובסוף אני מגיע לסוף מהלך הסתיק, אני מחזיק את הסתיק כאן, והמטוס ממשיך את הגלגול, אני מנסה לי מרגל להכניס, לא עוזר שום דבר, ובשלב הזה המטוס פשוט מפיל את האף ל-90 מעלות. אין לך שליטה על המטוס? ואין לי שום שליטה, 90 מעלות. והצרה היא שאנחנו בגובה, והמהירות עולה בצורה מטורפת. אני מנסה לסגור את המנועים, המהירות עולה בצלילה, ואני רואה, ואני קודם כל מגיע לברטו, ברטו, תשמע, אנחנו כנראה נוטשים, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה אנחנו. אני מעריך ומקווה שחצינו את התעלה, אבל יש לנו גם את הארמייה השלישית שם, אנחנו לא יודעים בדיוק איך אנחנו מבחינת הארמייה השלישית, מה הגבולות שלה, כן, איפה בדיוק אנחנו נמצאים, ואני גם, אני חושב שאני מודיע לבקר, כשהמהירות חוצה 0.9 מח, עולה למעלה, אמרתי, זה הצ'אנס האחרון לצאת בחיים. כי באלכוהולי אתה לא יוצא בחיים. כן, לא יודע אם הם מגיעים לאלכוהולי, כי זה, אבל המטוס היה בצלילה אנכית ואיץ. בדיעבד, פגשתי חלקים שהיו מוצבים, ראו את המטוס עם 50-100 מטר אש מאחורנית, אבל אנחנו לא ראינו את האש, היינו מסונברים, אני וברטוב לא ראינו את האש, היינו מסונברים, וב-0.9 מח נתתי קריאה לברטוב, ומשכתי בידי את הנטישה. העליונה. העליונה, כן. ואז אתה מנטיש אותו. היה טלטול נוראי, אתה אף בשמיים, ואני מוכן לזה, ואני מחזיק את הידיים ככה, ואני מוכן לזה, היריעה, מחזת הפנים, ואני אף, ואני מרגיש שאני מתנפנף ככה, ידיים בלי שליטה, מתנפנפות וזה, ואני מחכה שנייה, עוד שנייה, זה, ומחכה לפתיחת המצנח, שנפתח די מהר. נפתח המצנח ונעצר, ואני כזה קצת נושם לרווחה. אני מסתכל טיפה צפונית לי, ואני רואה את ברטוב גם כן תלוי למצנח. הראש שלו קצת שמות, אני מנסה לדבר איתו, הוא לא עונה לי, אני קצת מודאג ממצבו, ואני כאן הולך להוציא את הרינה, הרינה זה המכשיר שאיתו אנחנו יכולים להתקשר לבקר או למטוסים אחרים, יש שם ערוצי חירום. אני מנסה להוציא את הרינה, אני רואה, אני מרגיש שהרצועה של המצנח מחזיקה לי את היד, לא, כנראה שהמצנח לא נפתח כראוי, רצועה, אני לא יכול להזיז את היד, אני לא זה. לחוד. לחוד. אז אני מסתכל לשחרר את הרצועה, שום דבר, אין רצועה. אין רצועה. ואז אני מבין שפרקתי את הכתפיים. ואני בכוח לא יודע, אני עושה תנועה מטורפת ככה, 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 משחרר את יד ימין, מוציא את הארינה, ויוצר קשר, לפחות מודיע, מודיע לערוץ החירום, שכל מטוס או בקר, מי שישנו, שישמע שנטשנו, עדיין אנחנו לא יודעים איפה אנחנו. ככה מגיעים ככה מגיעים ארצה ומתברר על הקרקע
בחולות, ואני מגלה שברטוב פצוע די רציני, שהוא בעצם שבר את שתי הידיים שלו, כאן וכאן, כאן וכאן, שתי הידיים שלו שבורות, כנראה מהרוח ומהמכה. ברטוב בחור הרבה יותר גדול ממני, יותר גבוה, יותר רחב, יותר זה, וכנראה שמכת הרוח הייתה אצלו קצת יותר אגרסיבית, והוא שבר את הידיים, ובעצם הוא שוכב על הידיים, ככה. הוא שוכב על הבטן, על הידיים, ואני לא יכול לגעת בו. אני נוגע בו, זה כאבים. הוא בכאב גדול. הוא בכאב גדול מאוד, ורוח קלה מאוד, רוח קלה מאוד, שמתחילה למשוך את המצנח. שלו? שלו, שלו. אני התרתי את המצנח מיד, מתחילה למשוך את המצנח, ואני לא יכול לשחרר לו, המצנח מחובר כאן. אני לא יכול לשחרר לו, אני לא יכול להגיע, הוא שוכב על הבטן, נורא כאב לו, ואני נאלץ להוציא את הסכין ולחתוך את כל מטרי המצנח שלו. ועכשיו אני מחכה לחילוץ, מוציא את הרינה, מפעיל את הביקון ותוקע אותה בחול. ושאר הסיפור עכשיו, הוא היה בתוכנית טלוויזיה שנקראת אחד למיליון, שאני לא יודע האם לספר את הסיפור בקיצור, או נשאיר את זה לאנשים ללכת לראות רטרואקטיבית, לעשות ריוויין לחצי מיליון. יש טעם לספר את זה? ספר את הסיפור כמו שהוא התרחש, ואז תזכיר את ההקשר של החצי מיליון. אני אספר קודם כל את הסיפור. אני אספר את הסיפור. ופה אני כנראה מעודד את ברטוב. ברטוב נשמע לי קצת פסימי. הוא אומר, שמע, מתחיל לשלוח לי דרכי מסרים לאשתו, וזה, ואני אומר לו, עזוב, ברטוב, יהיה בסדר, זה, ואין לנו מושג. אני מעריך שחצינו, אני יודע, אני כמעט בוודאות יודע שחצינו את התעלה, אבל אין לי מושג איפה אנחנו, האם אנחנו בתוך ארמיה השלישית או מחוץ לה. או מחוץ, או אולי טיפה דרומית, וגם לא כך ידעתי איפה גבולות הארמיה השלישית, לא כך ידעתי. ומה שקצת עודד אותי זה שאנחנו בעצם נכנסנו לחשיכה. וחשיכה זה רק יתרון לנו, כי אם מחפשים אותנו, יהיה קשה למצוא אותנו. אני אקצר את הסיפור, אני מחכה בקוצר רוח, אנחנו מחכים בקוצר רוח לחילוץ, ואני בשלב מסוים, באותו לילה, אני חושב זה היה אולי, לא הרבה, אולי שעה אחרי הנטישה, אנחנו שומעים את המסוק מתקרב. אני שומע, המסוק מתקרב, ולי ברור שזה מסוק של כוחותינו, שבא לחלץ אותו, מחפש לנו, והוא מתביית על הרינה. ואני שומע שהמסוק מתקרב ומתקרב ומתקרב, הוא כבר נורא קרוב ונורא מעניין. אני מסתכל למעלה, אני מחפש אותו, ואני לא מצליח לזהות אפילו מאיזה כיוון הרעש. האם הוא בא מכאן או מכאן או מכאן, חושך מוחלט, ואני לא רואה אותו. ואנו מחכים ככה, אני לא יודע אם כמה שניות, או אולי דקה, אולי שתיים, אני לא יודע. הרעש הולך ומתרחק, וזה ממש מבחינתנו אכזבה מטורפת. הנה, הלכו עוד רגע לחלץ אותנו, והמסוק עוזב אותנו, משאיר אותנו, נוטש אותנו, מה קורה פה? זה היה לא ברור, לי לא היה ברור, ואני שיתפתי את הנווט בעניין הזה, אבל הוא היה, הכרתו הייתה די מעורפלת. הוא היה חצי בהכרה וחצי לא, כמו שאני זוכר, ברטוב, הרעש נעלם. מאוד מלחיץ, ולא ברור לי למה. כמה דקות אחר כך אני מגלה מה קרה. אני מגלה, כשטיפלתי בברטוב, עם הרגל פגעתי ברינה, שהייתה תקועה בחול. וואו. והרינה נשכבה בחול, וכנראה הם איבדו את הסיגנל. ואז, אני אומר, לוקח את הרינה מחדש, תוקע אותה בחול עוד פעם, וממתינים. עובר עוד כמה זמן, לא הרבה, אני חושב שאולי אולי רבע שעה, חצי שעה, ואני שומעים את המסוק מתקרב עוד פעם. מתקרב ומתקרב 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 ומתקרב. עוד פעם, אני לא מצליח אני מחפש אותו. ומכאן, עד שפתאום, טק, נדלק פרוז'קטור מהמסוק עליי. ואני עומד ככה ומנפנף לו, וברטוב שוכב כאן על הרצפה לידי. זה כנראה זיהוי שלהם, הם עושים כאן זיהוי, אני עומד עם הג'יסות, עם הקול הזה, וברטוב שוכב וזה, ותוך רגע המסוק נוחת, נפתח את הדלת, יוצאים כמה לוחמים, איזה חמישה, שישה, אני לא זוכר, מתפרסים, נשכבים סביבנו, ויורד רופא. והרופא זה איש מאוד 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 מכובד, שלפחות ידעתי עליו, לפחות מהסיפורים, מההיסטוריה, זה דוקטור סיד כהן,
שהיה מחלניק, היה טייס בחיל האוויר הדרום אפריקאי, בא פה להילחם מלחמת השחרור, היה מפקד טייסת. ובגילו, כן, ובגילו היותר מתקדם, אז אני חושב בין 50 ומשהו, הוא התנדב להיות רופא מוטס בחילוצים, מזריק לברטוב מורפיום, כי הוא סבל מכאבים נוראים, ובאים עוד שני לוחמים, לוקחים את האלונקה, מעלים את האלונקה, רצים איתו למסוק, אני אחריהם, שאר הלוחמים ששכבו מסביב, שמרו, רצים חזרה למסוק, והמסוק תת סיפור, בתוך הסיפור הזה, כשאני עולה להליקופטר, ואחרי שהוא מיד, כל הסיפור על הקרקע נמשך בין דקה לשתיים. מהר, הכל היה מאוד מאוד מהר, בין דקה לשתיים, גם כן, כי לך תדע איפה נמצאים המצרים, לא ידענו, אנחנו שם, כאן, אני מניח שהמסוק עצמו גם לא ידע בדיוק איפה נמצא, והוא מיד ממריא לכיוון רפידים. מסוק בל 205, טסת 124. כן. ואני זוחל ככה לכיוון הקוקפיט של המסוק כדי קודם כל להגיד תודה לטייסים ולראות מי הם ובסך הכל הם באו הצילו אותנו ואני זוכר, אני נכנס, הכניסה לקוקפיט זה מין כזה, מין כמו פתח כזה דלת כזו מין כמו דלת, אבל לא הייתה דלת, רק רווח כזה פתוח ואני מכניס את הראש ואני רואה הקברנית זה מישהו שהכרתי אותו מהבסיס, עמיחי שדה, והטייס המשנה זה נדב אפרת. ונדב אפרת הוא ילד, כשילד, כשהוא היה ילד, נער, לפני הגיוס, לימדתי אותו לטוס על פייפר בשדה התעופה חיפה, כי הוא רצה ללמוד לטוס, הוא עשה איתי כמה טיסות וזה, ושאל אותי, תגיד, יש לי סיכוי להיות טייס? אמרתי לו, אל תהסס, לך לקורס טייס. ויותר לא ראיתי אותו, זה היה שנים קודם. והפעם הבאה שאני פוגעת, הוא הטייס שמחלץ אותי. סיפור מאוד מיוחד, מאוד מרגש, והחליטו בערוץ 2 לעשות, להציג את זה בסדרה שנקראת 1 למיליון. הסיכוי שאתה הולך, מדריך מישהו צעיר, מלמד אותו איזה 4-5 טיסות לטוס על פייפר, ברצליה, והוא רוצה להתגייס, והוא שוקל לו ללכת לקורס טייס, וזה. והוא מתייעץ איתי אם הוא יכול או לא, וזה אחרי כמה שנים, הוא זה שמחלץ אותי. משטח אויב, אחרי הנטישה. שטח אויב, או לא שטח אויב, לא ידענו, כי זה היה כבר מזרחית לתעלה, קרוב מאוד לאזור ארמיה, לא ברור אם בארמיה או טיפה מחוץ עלה, לא ברור, אבל כל האזור הזה נחשב מאוד, גם המסוק, כל הפעילות שם הייתה כאילו שהוא ממש בתוך שטח אויב, עוד סיפור קטנטן בתוך זה, כשהגענו לצריף של המפקדה, אותו מקום ששלחו את המסוק לחלץ אותנו, ששמרו על המתישה, שלחו את המסוק, אני רואה שמי שלק את המסוק הזה, זה דוד שלי, אורי אלון. אורי אלון היה אז בצבא מגויס, והוא זה שהיה אחראי על שליחת המסוקים, שלח את המסוק לחלץ את הטייסים שצנחו, ומי שמביאים לו זה אותי. בלי שהוא יודע ששולח את הלצות. לא יודע, זה גם כן איזו התרגשות מאוד מאוד יפה. זה הסיפור פחות או יותר בגדול, ופה אני רוצה להגיד שבעקבות התוכנית שהייתה, זו הזדמנות, 1 למיליון, קיבלתי המון המון תגובות. המון תגובות מאוד מרגשות, ואיזה סיפור, וככה וככה וככה. והיו כמה תגובות שמאוד הפליאו אותי, למשל. היו תגובות שאמרו, תגיד, איך אתה לא מזכיר את דוקטור סיד כהן? היה שם בתוכנית, דוקטור סיד כהן היה שם בזה, איך אתה לא מזכיר באירוע. אותו? באירוע. באירוע. או שהיו כמה הערות של טייסים שאמרו, מה נדב אפרת, טייס המסוק שחילץ אותי, מה הוא עושה בתוכנית סיד כהן? הוא מציג את הדברים ליד יסעו. בכלל הוא לא טס על יסעו, הוא טס 205. מה זה, התחזות וזה? כל מיני דברים שמאוד קצת פגעו בי בשבילו וגם דברים כאלה. והבנתי שיש אנשים שבכלל לא מבינים מה זה תוכנית בטלוויזיה, שמה שמעניין בסדרה הזאת, 1 למיליון, זה הנושא עצמו של מישהו שלימדת אותו לטוס והוא חילץ אותך. כל המעטפת לא מעניינת, גם אי אפשר להכניס את כל הדברים האלה. יש פה נרטיב מסוים, בו מתמקדים ואותו ממחישים. כן, היה לי קשר מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד מיוחד עם סיד כהן שהתחיל,
שהזרע לקשר הזה היה אותו אירוע מיוחד. אחר כך הוא נמשך המון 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 שנים, ואתה בעצמך עשית תוכנית איתי על הקשר שלי עם סיד כהן, תוכנית די ארוכה. שלימים מגיע לסיאו בטיסה שאתה... שאני לוקח אותו על מטוס, על הטייגרמוט, מטוס שהוא התחיל ללמוד לטוס עליו בדרום אפריקה, מין סגירת מעגל. וקשר מאוד, היה לי קשר מאוד מאוד מיוחד עם סיד כהן, שהתחיל, שהזרע לקשר הזה היה אותו אירוע מיוחד. אחר כך הוא נמשך המון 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 שנים, ואתה בעצמך עשית תוכנית איתי על הקשר שלי עם סיד כהן, תוכנית די ארוכה. שלימים מגיע לסיאו, טיסה שאתה... שאני לוקח אותו על מטוס, על הטייגרמוט, מטוס שהוא התחיל ללמוד לטוס עליו בדרום אפריקה, מין סגירת מעגל. וקשר מאוד מאוד עמוק עם סיד כהן עוד מאז האזור הזה, וכאילו הם לא מבינים למה סיד כהן לא מוזכר. והזדמנות להגיד להם, חבר'ה, תראו, פה הסיפור עצמו, הסיפור עצמו הוא זה מה שמעניין, המעטפת היא פחות מעניינת, מי היה ומה היה. עכשיו, גם נושא המטוסים, אז, כי כשהם עשו את הסדרה, ביקשו מחיל האוויר מטוסים כדי לעשות סימולציות, גם שמו שם שחקנים. אני לא הייתי כצעיר ג'ינג'י. היה שם שחקן יפה וג'ינג'י שמשחק אותי, והיה שחקן אחר שמשחק את נדב, והמסוק שהם הקציבו זה יסור. זה המסוק שהם הקציבו, אז מה אתם באים לענות, מה הרי? זה לא סיפור, זה לא תחקיר היסטוריוגרפי, זה סיפור יפה שהמעטפת היא פחות חשובה. אז נכון, אז השמיטו את הקברנית והשמיטו את הרופא, שהם חלק מסיפורים אחרים שהיו, שהצגנו אותם בעבר, אבל לא... מאוד התפלאתי שאיזה... טייס הליקופטר מאוד מאוד ותיק, מאוד מאוד בכיר, שאני מאוד מעריך, מאוד אוהב, וגם כתב לי, תגיד, איך אתה נותן יד לסיפור כזה, שבעצם מישהו שבכלל היה טייס בל 205, מספר שהוא טס על יסור. הוא לא סיפר שהוא טס על יסור, הביאו יסור, כי זה מה שחיל האוויר נתן לו. גם דרך אגב, בסרט יש שם צילומים של בזים, שלא היו, אז בכלל לא היו בזים. אז הייתי מאוד מאוד רוצה להרגיע את האנשים האלה. זה סיפור, היה, אני לא אכנס לפרק ב' של האחד למיליון, שאחר כך היה עוד פרק ב' שגם בתוכנית עצמה לא הכניסו אותה כי יש מגבלה לאורך, זה בהזדמנות אחרת, היה עוד המשך מאוד יפה ומאוד מעניין לסיפור הזה. מה? זה סיפור הנטישה. לגבי רן פקר, בהקשר לנטישה. זה שהוא המתין לי, דחיקה לי, כן, כן. אוקיי, מה שקרה מהשלב הזה שהגענו שם לרפידים, הטיסו את ברטוב לבית החולים. הוא שכב שם תקופה ארוכה עם ידיים שבורות, עם גבס, ככה וזה. בנינו לבתי עסק כל מיני מכשירים לעשן, הוא אהב לעשן. אז כל מיני מכשירים שככה, מכאן הוא החזיק את הסיגריות. ואותי, ואני עליתי על מטוס ארקיע שהוביל פצועים מהחזית למרכז הארץ לבית החולים. הגעתי עד השדה, עד שדה דוב. בשדה דוב עוד פעם חיכה לי רכב של הטייסת. הגעתי לטייסת, מאוד התרגשתי, זה כבר היה לפנות בוקר מאוד מאוחר בלילה. ומצאתי בלילה בחשיכה, כשאני מגיע לטייסת, עומד שם אדם ליד הטייסת, שם מתחת לפנס, שאני לא מבין בהתחלה מי זה, עד שאני מתקרב אליו, ואני רואה שזה רן פקר, המפקד הבסיס, שבעצם חיכה לי לשאול מה, לראות מה קורה, מה הייתי ומה זה. זה מאוד ריגש אותי, כי זה הזכיר לי ממש סיפור והתנהגות של אמא שלי, שהייתי צעיר. וסיפרתי על זה, דרך אגב, בנאום שנסעתי בהר הטייסים. זה ריגש אותך הנוכחות שלו. החלק האנושי של רן פקר, היו לו הרבה פנים לרן פקר. כאלה וכאלה, שאנשים חלקם אהבו, חלקם לא אהבו. אני אהבתי אצלו הרבה מאוד פנים, וזה היה אחד הכי ישב שם בלילה, לפנות בוקר, ליד הזה, וחיכה לראות מה קורה איתי. יש הרבה תיאורים כאלה של רן פקר, כמפקד הבסיס במלחמת יום הכיפורים, של מעמדים, של מפגשים איתו, למשל אותו מפגש של ידידנו היקר שמוליק בן רום, שהוא יורד מטיסה מבצעית, רן מחכה לו
ליד המטוס, ואומר לו, אהוד שלח נהרג, אתה מקבל את 116. אתה לוקח, ככה. כן, כן. זהו, אני זוכר, זה היה מאוד מרגש, זה היה כבר זה. אני זוכר שמאוד התרגשתי, אבל הלכתי לישון, ולמחרת קמתי לעוד יום מלחמה. היה עוד יום מלחמה. אבל אתה פגוע. כן, אני, הידיים שלי כבר בסדר, ככה, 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 ובאותו לילה לא כאב לי. לא היו לי אולי כאבים, אי-נוחיות, כאבים קלים. אני קם בבוקר, הכתפיים כואבות לי, כאב, פתאום הכל מתעורר וזה, ושואלים אותי אם אני יכול לטוס. אמרתי, בטח שאני יכול לטוס. ואחרי שאמרתי, בטח שאני יכול לטוס, אני מגלה שאני לא יכול להרים את הידיים יותר מגובה הכתפיים. אין לי בעיה להרים כאן, זה, לא יכול, לא יכול, זה כאבים, פשוט כאבי תופת. אמרתי, רגע, אני חטוס, אבל אם אני צריך לנטוש עוד פעם, אני לא יכול להגיע לידית. אבל אמרתי, טוב, לעזאזל, יש לי עוד, בפנטום יש עוד ידית נוספת כאן, לפני הכיסא, בין הרגליים. אמרתי, מקרה חס וחלילה זה, אני נטוש כאן ואני הולך לטוס. ואני זוכר, אני נכנס למטוס, והטייס קושר את עצמו לכיסא מפלט ולמצנח דרך שני אותם אבזמים האלה שסיפרתי להם, שניסיתי להתק ברטומן, אחד כאן ואחד כאן, בדיוק כאן במקומות האלה. ואני רוצה, אני לא יכול להביא את הידיים בפוזה הזאת לסגור, לא יכול. יש לנו מכוני שעולה על הסולם יחד איתנו ומוציא את הסיכת, את הפין הבטחה של כיסא המפלט, ואני אומר, בוא, בחייך. עשה לי, לא אמרתי לו, אני פחדתי שיוריד אותי מהטיסה. אז אמרתי לו, שמע, בוא תעזור לי לחבר את המצנח. אז הוא חיבר לי כאן את האביזר הזה והאביזר הזה, ושחרר אותי מהצורך להרים את הידיים הנה. כאן, סטיק וטרוטל, לא הייתה לי שום בעיה. וככה אני טס. טס אחת טיסה, ואולי שתיים, ואז תופס אותי פריגת שהיה מפקד טייסת, ואומר לי, שמע, אתה יודע שאתה מקורקע. אמרתי, מה, נדמתי, מה קרה, מה עשיתי, מה זה מקורקע? אני אומר, למה אני מקורקע? אז הוא אומר, הגיע מברק מירפה, שאיך זה אתה טס ולא הגעת לבדיקות אחרי הנטישה? לא ידעתי שחובה, אבל גם לא, זה... אז אתה מקורקע, הודיעו שאתה מקורקע, קח את האוטו, סע לירפה, לך תיבדק שם. נסעתי לירפה, להיבדק, מה שפחדתי מהרופא שיגיד לי, אוקיי, תרים את הידיים וזה, הוא לא אמר לי, בדק אותי ככה, בדק אותי ככה, בדק אותי ככה, זה, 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 אישר לי לחזור לטוס. כשהוא בעצם לא מגלה את המגבלה. הוא לא מגלה את המגבלה, ובעצם המשכתי לטוס, בוא נגיד, רבע נכה, עם המגבלה של הידיים להיכנס ולצאת וזה. אבל בטיסה עצמה לא הייתה לי בעיה. זה חלק מהסיפור של הנטישה הזאת, היום הלא מוצלח. אתה יצאת ממלחמת יום הכיפורים גם עם הפלות. הפלות מטוסים? כן. אני, יש לי ככה, יש לי, כן. היה לי, אין לי הרבה הפלות. אני מאוד מאוד צנוע בהפלות, כמו רוב טייסי התקיפה. טייסי התקיפה, לא, טייסי העירות, תמיד יש להם את הפריבילגיה לעלות לגיחות, לפטרולי העירות ולעשות קרבות ולהפיל מיגים, לקטוף מיגים בחגיגה. אצלנו החיים הרבה יותר קשים. כשאנחנו מסתפרים עם מיגים, אנחנו תמיד בדרך כלל בנחיתות גבוהה מאוד, אנחנו נמוכים, בלי דלק, עם הרבה גרר, והמיגים באים גבוה עם המון דלק וחלקים ומתחילים ביתרון גדול, ותמיד אנחנו, המטרה העיקרית שלנו זה לצאת בשלום הרבה יותר מאשר לנסות להפיל אותם, כי הנתונים הם לא נתונים מוגנים. אבל דרך אגב, יש טייס מאוד מאוד מפורסם, מאוד ידוע בשם גיא גיבסון, לא יודע אם שמעת, זה גיבור, הגיבור של אנגליה, שהוא גם הוביל את, את התקיפה, הוא היה בפורצי, פורצי הסחרים. דאמבסטרס. כן, בדיוק. הוא היה המוביל, שהוא קיבל את פרסי הגבורה הכי גדולים שיש באנגליה, והוא היה גם טייס של טייסת יירוט, וגם הרבה זמן מפקד טייסות של מפציצים. לנקסטרן. כן, והוא שם מציין, אנחנו המפציצים עובדים וקוראים את התחת ונלחמים ומסתכנים וזה, ואלה הטייסי יירוט העוללים עושים מסיבות ומפילים מטוסים ויוצאים עם בחורות. כאילו הוא אומר, מראה על האסימטריה וזה, על איפה הצדק.
בקיצור, אני מקבל יום אחד משימה מאוד נדירה לטייסי פנטומים, טייסי תקיפה, זה פטרול יירוט. אני יוצא לפטרול יירוט במצרים, מספר 2 שלי זה עוד פעם גורי, דני גורי. דני גורי. הנווט שלי זה חיים כץ. ואנחנו נכנסים בקו אוויר עם כמה רביעיות של מיגים. ושם, שם בקו האוויר הזה, אני מצליח להגיע להתלבש שם על זוג מיגים, כשלמרבה לרוע המזל, באותו זמן נכנסים עליו, עליי זוג מיגים אחר, שבעצם אני בן סנדוויץ', אני הולך להפיל מיג, ואלה הולכים להפיל אותי. אבל אני אומר, אני מחליט לעצמי, אני אומר לקץ, קץ, סתכל אחורה, שים לב, אני מהר מאוד מגיע למצב של הפעלה, קליטת טיל, משגר טיל, רואה שהטיל יוצא, מתחיל לחתוך, והוא צורך לשבור, קץ. בגלל אלה נאחור. אלה היה סוגרים עליי. אני שם תוקע שבירה, מתחיל קרב מולם, רואה בהמשך סיבוב, אני רואה פטריית אש איפה שהיה המיג. איפה שהיה מיג, למה אני מספר? כי הסיפור הזה הוא מעניין. איפה שהיה מיג, וברור לי שהפלתי את המיג הזה. ברור לנו שהפלנו את המיג הזה, לא לי. גם לדני גורי וגם לדני שפיצר שהיה שם. זה כאילו אובייקטיבי. כן, שהפלנו את זה, כי בדיוק שיגרתי, ואז אמרנו, אין בעיה, אבל נראה את הסרט, יש גם סרט, וזה. והגענו למטה לתחקיר, קו אוויר, תמיד עושים תחקיר. ומקרינים את הסרט, ורואים את המיג, את הסרט שלי, רואים את המיג, רואים את השיגור, רואים את הטיל, יוצא, חותך, פה, כאן, כאן, המצלמה נכנסת לגימבל. מה זה גימבל? גימבל זה המצלמה, היא יודעת לצלם יש המרחב, אבל היא לא יכולה לצלם אחורה. יש שלב מסוים שהיא נעצרת במגבלה המכנית של הגוף. וכאן, ממש כאן, שתי עשיריות שנייה לפני הפיצוץ, לא רואים את הפיצוץ עצמו, כי המצלמה נכנסה לגימבל, כי אני שובר למיגים שאחריי. מתחיל דיון שם. רן אומר, רגע, זה ברור ש... רן פקר. ברור שהיא פילה, זה אורס המופעל וזה. ואז המודיעין, יש שם אנשי מודיעין, אומר, רגע, תראו, אנחנו יודעים גם נכון, נפל המיג, אבל אנחנו יודעים שהמצרים ירו טילים לתוך הקרב. טילי נונן. כן, טילי נונן לתוך הקרב, אנחנו לא יודעים, אולי זה הם פגעו, אולי זה... ואף אחד מאיתנו לא ראה טילים, אף אחד. אז אמרו, אוקיי, זה בגלל הספק, נשאיר את זה ככה פתוח, לא יודעים. לא יודעים מה קרה, למרות שרואים שזה כאן. זה מרגיז, אבל עזוב, זה לא... שאלה יהיו הצרות בחיים שלנו וזה. עכשיו, עוברות מספר שנים, פה הסיפור, עוברות מספר שנים, בואו נגיד ככה, עוברים את שנת 79, לא זורים לנו 81, 80 וזה, אני בטייסת, טס, בא לטוס במילואים, אומרים לי, סגי, תעלה על א', אני אזרחי, אני לא בא עם מדינה, כן, תמיד... תעלה על א', סע למפקדת חיל האוויר, למחה. אני אומר, מה יהיה? אנחנו לא יודעים. אני משאיל ממישהו מדהים, חושב שהייתי הסגן אלוף, בא למטה שאני לא יודע מה מדובר. אני בא למטה, לקריה, למדור של מחה, ונכנס שם, ואני רואה את אביו, מחה, וקנטורג'י, שהיה מפקד טייסת, מחייכים. הבנתי שפה משהו, לא משהו רע, לא הזמין אותי בשביל משהו רע בזה. ואז אביו בא אליי, לוחץ לי את היד ונותן לי תעודת הפלה. אני מסתכל, אני רואה, זה תעודת הפלה, על הקרב שהיה אז, בשנת, בסוף 73. שנגמר ככה באי ודאות שכזו, בלי אחר. לא, ברור שאני הפלתי, אבל לא ראו את הפיצוץ, והמודיעין אמרו שיגרו טילים, אז יהיו זה וזה וזה וזה, והוא נותן לי, מעניק לי תעודת הפלה, ואז אמרתי לו, מפקד, תגיד, מה אתם נותנים עכשיו? מה קרה? מה קרה? מה התחדש? מה זה? ואז הוא אומר לי, שמע, עשינו תחקירים עם המצרים, עשינו תחקירים, מקומות אוויר על המצרים, ועלה גם הנושא של הקרב הזה, והם אמרו שפנטום הפיל את המטוס הזה בטיל. ופנטום אחר, אין. ועכשיו הם נכנסו, הם
זה מה שאמרו למה הם מצרים, בקרב זה וזה וזה וזה. הוא פעל מיג 21 על פנטום, ולא רק, נכנסו לקרב, וזה, נכנסו לקרב, אבל זה הקרב הזה שאני הריתי והפלתי, ואני חושב שהיה להם עוד את הצילום של הדבר הזה, ואז הוחלט להעניק לי את ההפלה הזאת. ודרך אגב, למדתי גם אז, למדתי אז שבעצם המטוס היה המיג 21 של טייסת צפון קוריאנית שבאה לטוס לעזור למצרים. כלומר, לא ישב פה טייס מצרי, אלא טייס צפון קוריאני. כן, צפון קוריאני. כל הערבייה הזאת, או שתי הערביות, היו טייסות צפון קוריאניות. זהו, זה הסיפור, זה הפלה. ובעצם ההפלה השנייה הייתה באותו סיפור בקרב אוויר בבלי, עם התרגיל הקצת מטורף, שהוא לא לקח, שהמיג שניסה להפיל אותי לא הצליח לקחת את התמרון הזה ונכנס לאדמה. זאת הפלה שהיא בעצם, הטייסת קיבלה אותה, כי לא יריתי, לא הפלתי אותו עם תותחים או עם טיל. אבל כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי מגיע הכבוד. כן. האם טסת בטייסת והיית בקשירות לטוס על קורנסי צילום? RF4E, RF4ES, קורנסי צילום גובריו. טסתי המון על טוסי צילום. טסתי הרבה מאוד מההתחלה. כי זה גם הנושא שמשך אותי גם מבחינת הפעילויות והאמצעים, ואני זוכר שזכיתי להיות אחד מארבעת הטייסים הראשונים, אני הייתי הצעיר מאוד בין הרביעייה, שקיבלו חליפות גובה רב. ואני טסתי גם הרבה צילומי גובה רב, עד היום שבו פריגת קיבל את הטייסת. כשפריגת קיבל את הטייסת, הוא היה צריך חליפה, לא הייתה עוד חליפה. אז הוא לקח את החליפה של הטייס הכי צעיר, לקח את החליפה שלי, והתאימו לו את החליפה שלי, ואז כבר לא טסתי גובה רב, אבל טסתי המון כיחות צילום. את כל חלק מהצילומים, צילומי עומק, ועל בסיס, לא יודע, יומיומי, אבל שבוע שבועי, את הקשתות האלה מעל מצרים, מעל התעלה במצרים, ועשיתי, כן, טסתי הרבה מאוד על הרפים. מה הייתה הפרוצדורה של להתכונן לטיסת צילום מבחינה אישית, מבחינת ההתארגנות האישית, להתלבש, איך מכינים אותך בכלל לטיסה כזאת? לטיסת גובה רב? טיסת גובה רב. אז זהו, טיסת גובה רב טסתי לא תקופה ארוכה. טסתי בין השלב שהגעתי למאה ה-19 עד שהגיע פריגת, החליף את עמוס אמיר כצלם. אז טסתי כמה טיסות, אז זה פרוצדורה מורכבת. אתה בא לחדר מיוחד, אתה מגיע לחדר מיוחד, יש שני חבר'ה מצבא שפשוט מלבישים אותך, אתה לא יכול לבוא את זה לבד. בגדים כמו של אסטרונאוט, כמו של המודעי, מסורבלים, קשים, והאמת היא שזה היה די מגעיל לטוס עם זה, כי אתה מוגבל, אתה לא יכול הרבה להסתכל סביב, אתה מאוד מוגבל, אתה כמו איזה מומיה שטסה על מטוס, בוא נגיד, אלה היו טיסות חשובות, אבל מאוד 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 לא כיפיות. מאוד, וכשלקחו לי את החליפה, מצד אחד הצטערתי, מצד שני שמחתי, זו הייתה הקלה, כי אלה לא היו הטיסות שאהבתי לטוס, שלטוס לתמרן ולטוס ולעשות וזה. טיסות צילום זה טיסות, הייתי קורא להן טיסות משרד, אלה טיסות שמה שהיה חשוב בהן זה הדיוק. הדיוק, להגיע לנתונים של נתיב הצילום, לטוס בגובה המדויק, בנתיב המדויק, במהירות הנכונה, ולעשות את הצילומים, ולפעמים הטיסות היו מורכבות. צילומים אלכסוניים, צילומים אנכיים, זה היה תחום נורא נורא מעניין, והאמת היא שבאופן כללי אהבתי לטוס על המטוס הצילום. תנסה לספר לנו, אתה השתתפת גם מעשה במבצע היסטורי מאוד מאוד חשוב של חיל האוויר, במלחמת לבנון הראשונה. זאת אומרת, אפשר לומר שיש מלחמת לבנון הראשונה ושיש הרצאה 19. כמו שאתה יכול לומר שיש מלחמת ששת הימים ויש מבצע מוקד. זה באמת מין דבר, ישות בפני עצמה. איפה אתה במבצע הרצאה 19 להשמדת סוללות הטילים הסוריות בבקעה ובשיפולי הערים מזרח לבקעה, 9 ביוני 1982? כן, אני לא זוכר, סגור בדיוק על התאריכים, אבל זה בערך התאריכים האלה, זה מבצע גדול, שבהם אני משתתף, אני זוכר,
אני זוכר את הגיחה הזאת, גיחה שדי התרגשנו לקראתה. אני אז מוביל זוג, אני לא זוכר, כל הגיחות היו על ידי זוגות שבאו ממערב באופן די סימולטני לתקוף את הדברים האלה, עם הגנות למד א' וכל מיני דברים כאלה. המציאו, פיתחו אז תיאוריה שצריך לבוא במין פניות ועסים ודברים כאלה. מה שלי, מניסיון העבר שלי, החלטתי שלא בטוח שזאת הדרך הנכונה לעשות את זה. גם היה לי הרבה מאוד ניסיון שצברתי במלחמה הטילים, ואני זוכר שלפחות הגיחה שאני עשיתי, הזוג שאני הובלתי, בניגוד לחלק מהמבנים שטסו בצורת שמיניות, כי טסנו ישר למטרה. ישר למטרה, וכשההחלטה היא, כשאני אומר, שאם שגרים אלינו, אנו מתחילים לעשות את התימונים, אבל לא עושים מראש תימונים, שמה אולי ישגרו, ומגיעים יחסית מהר למטרה, והם שגרים ופוגעים. עד כמה זכור לי, פגענו גם במטרה, וחוזרים. זה היה, דרך אגב, תקיפה יחסית קצרה, וזה, זה, זה, זאת, זה החלק שלי בגיחה הזאת. באותו סוג של, באותו מוד של פעילות, באותו אופי של פעילות, זה בדיוק סוג הדברים שגם מסמנים את סוף התקופה שלך, את סוף הטיסה שלך בטייסת 119 קרונס, כי בעצם יש משהו עם הדור החדש, מאוד סודי אז, של כלי הנשק, שקצת כבר מסמן לך שהגיע זמנך לעזוב את זה. מה ב... על איזה כלי נשק אתה מדבר? הטילים שהנווט מפיק. החניתות? כן, יש לך על זה איזה אמירה. כן. זה הפריע לך. כן, זה הפריע לי בעיקר מהסיבה הזאת שעד עכשיו היה הטייס, היה הלוחם שמפעיל את המטוס ואת המערכות ולוחץ על הכפתורים, על הפיקל ומשרת הפצצות ומעיף את הטילים. ומפיל מטוסים ומפציץ סוללות טילים. ועכשיו מגיעה תקופת החניתות, שהטייס הופך להיות בתפקיד מאוד משני. הוא בא, לוקח את הפלטפורמה, שם אותה כללית על אזור המטרה, מצביע על אזור המטרה, ועכשיו מי שעושה את העבודה זה הנווט. הוא זה שמטיס את הפצצה, הוא זה שעושה את הכל. והאמת היא שמבחינת מבחינת העניין שלי לטוס, די נרגעתי, זאת אומרת, נורא אהבתי לטוס, אבל אני חייב להודות ביושר שגיחות החנית האלה שבהם הפכתי למושא כלים, די התחילו לשעמם אותי. וברגע שהתחילו לתפוס נפח גדול מטיסות האימונים במילואים שלי, אז גם הגעתי למסקנה שאולי כבר בגיל 45 או 46, אולי זה הזמן הנכון לפרוש. חשבת על מטוס מתקדם. כן, חשבתי אז לפרוש. ואז מפקד הטייסת שלח אותי למפקד הבסיס, היה אז מפקד הבסיס, היה צינקר. ואמרתי לצינקר שהכרתי אותו מהתקופה עוד שהייתי ברמת דוד, שהיינו, הוא קצת ותיק ממני, מעט ותיק. הוא טס בששת הימים על פוגה. הוא בין אלה שטסו בששת הימים. הוא בקורס 52, 51, 52, אני 54. והוא היה מפקד הבסיס והתפניתי אליו וזה, ואמרתי לו, שמע, צינקר, אני חושב שדי, הגיע הזמן שאני אפסיק לטוס מילואים. קצת פחות מעניין אותי, פחות מעניין מה שעניין אותי פעם, ודי, מיציתי, וזה, ואז עלתה הצעה, שמע, אולי תעבור למטוס שתקדם. יש בקרוב דיון איוש, אם מתאים לך, והייתי מבוגר, זה הפתיע אותי, כי הייתי מבוגר, הייתי אז בן, אז הייתי בן 44, והפתיע אותי. אמרתי לו, שמע, אני לא מתאים לי לחתום 3 שנים, מטוס שתקדם, הייתי כבדת באליו. אז הוא אמר לי, לא, אפשר, לדעתי אתה יכול לעשות סדיר מפתיע, אז לטוס במילואים וזה. אמרתי לו, תן לי 3 ימים לחשוב על זה. לא נראה לי, אבל לא רציתי לתת תשובה, אמרתי, תן לי 3 ימים לחשוב. חשבתי ואמרתי שהתשובה שלילי, ואז ביקשו ממני לטוס עוד כשנה בטייסת, כי הטייסת הייתה קצת, היה צריך קצת לארגן אותה. וטסתי עוד, נדמה לי, שנה נוספת, ופרשתי מהטיסות. המשכתי בטיסות שלי באל על, במטוסים הקלים שאני אוהב, וזהו.
משהו על רוח טייסת 119 לסיכום, לקראת סיכום. הטייסת 119 טייסת שנושאת איתה רוח מאוד מיוחדת, רוח של חברות, של מסורת, של יחסים מאוד מאוד טובים. אני מניח שזה גם בטייסות אחרות, אבל ב-119 נדמה לי שזה בולט במיוחד, למרות שקשה לי להשוות לטייסות אחרות, אני לא יודע. אני טסתי הרבה מאוד שנים 119 ולא בטייסות אחרות, אבל נראה לי שהקשר בין האנשים הוא קשר קרוב, הוא נשמר עם המשפחות, עם משפחות הנופלים, גם כן קשר שנשמר הרבה. אבל אתה יודע, כשאני הגעתי ל-119, זו הייתה טייסת מסוג אחד, של טייסים שהיו שם כמו ארנון לבושין, כמו עומרי אפק, כמו באמת טייסים אשר סניר, עמוס אמיר. וכשאני עזבתי, הייתה קצת, לצערי, טייסת קצת אחרת, כי כל מטוסי המתקדמים, הניצים והבזים, לקחו את הבכורה. הם נהיו כאילו הטייסות, וטייסות הקונס המשיכו לשרת באופן, עם תפקידים מאוד חשובים, אבל כן גוף משני. גוף משני שהוא לא, הוא כאילו לא חשוב כמו המטוסים העיקריים האלה. ואני חושב שלהרבה אנשים, העניין שבטיסה, בטיסה עצמה, ובאתגרים הטיסתיים, הלך והתערר. אני רוצה בשלב הזה להודות לסגן אלוף מילואים דוקטור אהרון ארלה שגיא על סדרת מפגשים תיעודיים מרתקים ואפילו לאורך שנים שאנחנו בעצם מסכמים כאן, כלומר מסכמים את המפגשים התיעודיים וממשיכים לעבוד יחד למען שימור ההיסטוריה התעופתית, למען קידומו של מוזיאון חיל האוויר, וכל מיני אידיאלים שאנחנו נמצאים סביבם ופרקטיקות שאנחנו נמצאים סביבם. אני רוצה להודות לצוות המתנדבים המקסים שפועל כאן ושכל כך עזר לנו לקיים את הרעיון הזה. אני רוצה להודות לניצן ארקיס שהפיקה, תאמה וצילמה את הרעיון הזה. ותודה רבה לך, ארלה שגיא. מאה אחוז, שמחה. תודה.